ערב טוב לכולם, שמח להגיע כאן לדימונה. כבר זכיתי פעם לעשות כאן שבתון לפני אולי שנתיים, משהו כזה. בעזרת השם, נדבר בכמה עניינים חשובים היום. אם יהיה לכם שאלות לקראת הסוף, אני אשמח גם לענות. אחד הכללים ביהדות זה שאדם יעסוק בתורה, לימוד תורה כנגד כולם. השאלה הראשונה ביום הדין, האם קבעת עיתים לתורה? אבל זה לא מספיק רק לקבוע עיתים לתורה, אלא אדם צריך לשאוף להגיע למדרגה של להעמית את עצמו באוהלה של תורה. לא להעמית, להרוג את עצמו ממש פיזית, להעמית את עצמו, הכוונה, אומר החזון איש, להעמית את חיי החולין ולשבור את המידות. שומעים? אני אפרש. יש היום הרבה הרבה, ברוך השם, בעלי תשובה, ויש דתיים ויש חרדים מלידה. הדת אצלם היא מתבטאת בשמירת מצוות, אהבת השם. אדם לא בא להיות דתי, אלא אם כן הוא מתחיל להתאהב בקדוש ברוך הוא, זה ברור, כן? הבעיה היא שלכל אדם יש קו אדום עד איפה הוא מוכן להיות דתי. כמו שאומרים בארץ, עד כאן. הגיעו מים עד נפש, עד כאן. לא אכפת לי שהיא תהיה, אבל אם אפשר רק בשורה האחרונה, זה קצת מפריע. סליחה. אתם שומעים? אז אדם מוכן להיות דתי עד נקודה מסוימת. מכאן והלאה, אני קודם להשם ולדת. אצל כל אדם זה מתבטא בדרך אחרת. למשל, יש אנשים דתיים עד שזה מגיע לכסף. ברגע שזה יגרום לי כביכול הפסד כספי, שאני אצטרך לוותר על עבודות מסוימות, או שאני ספר נשים, ועכשיו אני אצטרך לוותר על המספרה, כי התורה אומרת שאסור כל היום לגעת בנשים, ולהסתכל עליהם ולערר עליהם, אז עד פה אני מוכן. מפה והלאה אני יוצא למלחמת חורמה. תירוצים, מוצא היתרים, זה כמו דוקטור, מה ההבדל בין זה לבין דוקטור, גם דוקטור רואה נשים, אז מה, איך מותר ללכת לגניקולוג? יש לו כבר, הוא נהיה כבר החזון איש. פלפלן, למה? לא מה שמניע אותו זה אם מותר או אסור. זה לא בראש מעייניו. הוא עכשיו מחפש למצוא, מה הוא מחפש למצוא? למצוא גושפנקה למעשיו, היתר. שאף אחד לא יגיד כלום. איי, אבל אולי באמת בשמיים ידונו אותך על זה. מה יהיה? אז יש אנשים, הם עובדים בעבודה מסוימת, וביום אחד, אחרי שהם חזרו בתשובה, הם מבינים שהעבודה שלהם היא לא קשרה. אז עכשיו יש להם דילמה קשה. מה, אני אעזוב את העבודה? ומה יהיה עם הפרנסה? ומה אני אעשה? ואשתי? וכל מיני סיפורים. אז הוא מושך כמה שהוא רק יכול, עד שלפעמים גם פה הגיעו מים עד נפש. הוא כבר לא יכול יותר לחיות בשקר, ואז הוא עוזב את העבודה. סיפר לי פעם הרב פנגר, היינו בסמינר בארצות הברית, שלפני שהוא, בתקופה שהוא חזר בתשובה, הוא היה מורה לרייקי. שמעתם פעם מה זה רייקי? זה איזה משהו מהמזרח הרחוק של הגויים, שאומרים כל מיני לחשים, כל מיני מילים, יש להם כביכול אנרגיה בידיים, כל מיני, איך אומרים, בעברית פשוטה, סיפורי סבתא. והוא אומר שהוא היה מרוויח מזה כסף יפה מאוד, והיה לו קורסים וסדנאות, עד שיום אחד פנתה אליו איזו אישה, אומרת, תגיד, אדוני, הוא כבר דתי עכשיו, זה כשר? על פי היהדות?
אז הוא אומר, פתאום נפלה עליי פצצה. רגע, אני אפילו לא השקעתי בזה מחשבה, אם זה קשר. לא חשבתי בכלל לברר. לא חשבתי לברר. הלך והתחיל לברר, ומה גילה? שזה לא קשר. היה צריך לוותר על הרבה כסף כל יום, הרבה כסף. וכסף קל, לעשות כל מיני עניינים, טריקים וכו'. מה יצא בסוף? עזב את זה, השם עשה אותו מרצה מבוקש, מה שהפסיד שם, הרוויח פה, מהדרשות. אין מציאות שאדם יעשה את רצון השם, ויקריב, ובסוף יפסיד מזה. אין כזה דבר. אדם שחילל שבת והפסיק עכשיו, אז לכאורה נראה שהוא מפסיד הרבה כסף. נכון? כרגע אני מפסיד כסף, מה? סגרתי את החנות, אני מפסיד 1,000 שקל כל שבת, רווח. דמיונות. במציאות אתה רואה שאתה מפסיד. בלונג רן, בטווח רחוק, לא יעלה ולא יקום כזה דבר, לעולם. אין שום סברה הגיונית שהקדוש ברוך הוא, שכל כך מחמיר על כל דבר ודבר בתורה, ויש יהודי שמוותר על הרבה כסף למענו, ובתמורה הקדוש ברוך הוא ייתן ליהודי הזה עונש. במקום להעריך אותו ולצ'פר אותו ולשמוח בו ולעזור לו עוד יותר, אחרי שהוא יראה איזה צדיק הוא ואיזה נאמן הוא אליי, והוא מוכן לוותר על כל הכסף למעני, שאני עכשיו ילך ויקח ממנו כסף ויעשה אותו אני, בגלל שהוא רוצה לשמור שבת. מי שחושב ככה, שעל ידי שאני אשמע בכל השם ובקולו של שולחן ערוך, של ההלכה, הוא הרב אמר לי לעשות כך וכך, ואני אשמע בקולו, וכתוצאה מכך, תראה מה אני מפסיד, לא רק שהוא טועה בגדול, אדם כזה אסור לו להגדיר את עצמו כאדם דתי. זה רמאות. הוא לא יכול להגיד שהוא דתי, כי הוא ממש ממש לא דתי. אתם צריכים להבין את מה שאני אומר פה. תכף אני אפרט את דבריי. אחד העיקרים של היהדות, אחד העיקרים של היהדות זה, יש הרי 13 עיקרים. כל אדם שרוצה להיות יהודי כשר, חייב להאמין באמונה שלמה באותם 13 עיקרים של היהדות. מי שכופר באחד העיקרים של היהדות הוא אפיקורס. אפיקורס, הוא לא יכול להגדיר את עצמו כיהודי כשר. גוי שבא להתגייר בכל בית דין בעולם, לא משנה איפה, הוא בא אל הדיינים, והדיינים נותנים לו את החומר ללמוד, והוא מתכונן לבחינה, ואחרי שנתיים הוא מגיע, ועכשיו עומדים לבחון אותו ולגייר אותו, ותוך כדי ששואלים אותו על 13 עיקרים של היהדות, הוא מודה שאחד מהעיקרים הוא לא מאמין בהם. זה אני לא מאמין שיהיה, או זה אני לא מאמין שזה אמת. זה לא נראה לי. מותר לגייר אותו? איך אפשר? אדם בא ומצהיר מההתחלה, יש לי ערער על העיקרים של היהדות. איך אפשר לעשות אותו יהודי? מה זה יהודי? לקבל את חוקי היהדות, לקבל את ההשקפה של היהדות, לקבל את העיקרים של היהדות. מי שמערער על אחד מהעיקרים, יש לו עכשיו בניין עם 13 עמודים, ועמוד אחד נפל. ובניין, אתה מוריד ממנו עמוד אחד, הוא נופל בסוף, נגמר הסיפור. לכן רבותיי, מי שלא מאמין שיהיה משיח, יכול להיות מאוד שהוא לא יזכה לראות פני משיח, אפילו שהוא שמר מצוות, כי הוא לא האמין, הוא כפר במשיח. מידה כנגד מידה. מי שלא מאמין בתחיית המתים, עזוב אותך כבוד הרב, אתה אדם רציונלי, חשבתי שאתה אינטליגנט, חשבתי שאתה משכיל, מה, גם אתה מאמין בתחיית המתים? אתה באמת מאמין שהאנשים ייצאו מהקברים? עזוב אותנו מהשטויות האלה. אני דוקטור, אני לא מאמין לדברים כאלה. בטח שאתה לא מאמין, בגלל שאתה דוקטור, אתה לא מאמין. שטפו לך את הראש 10 שנים באוניברסיטה הכופרת, עכשיו שמגיע לפסוק בתורה או בנביא,
אתה מערער על זה, למה? אין לך אמונה. אצלך הכל בראש. מסתדר לי בראש, אמת. לא מסתדר, לא מקבל. אז איך תסביר שירד לחם 40 שנה מהשמיים ואכלו? איך אתה מסביר שהבאר הלכה איתם 40 שנה והיה להם תמיד מים? איך אתה מסביר שמשה זרק עץ למים והמים הומתקו במראה? איך אתה מסביר שנפתח הים? איך אתה מסביר שפתאום נפלו מאות אלפי מצרים, כל בית נופל אחד ומת באותו רגע? איך אתה מסביר את כל זה? אז גם בזה אתה כופר, כי אתה מהאוניברסיטה. אז למי אתה מספר שאתה שומר מצוות? העיקר שמת לנו כיפה בגודל של שקל ואתה משחק אותה דתי מאמין? רבותיי, צריכים לדעת, יהודי זה מתחיל בהשקפה. מצוות, אני יכול לקחת עכשיו איזה ישמעאלי ערבי פה, להגיד, אני נותן לך 3,000, 4,000 שקל בחודש, כל חודש, תתחיל לשמור מצוות, בשביל הכסף. גם ישמור. יבוא למנחה וערבית, יאכל כשר, יבוא בשבת לבית כנסת. בשביל הכסף הוא יעשה את זה. ואולי לא 4, אז 6. מוכן? בטח, אין לי עבודה, תביא. אני אחלה חרדי, כבוד הרב. אתה רוצה שאני אהיה במקווה ב-4 בבוקר? תוסיף עוד 500, אני בא למקווה. להיות דתי, יש הרבה אנשים ששומרים מצוות מהפחד מה יקרה להם. יאבד את הפרנסה, לא ימצא שידוך, יהיה לי בעיות עם הילדים, כל מיני סיפורים, אינטרסים אישיים אני קורא לזה. למה אתה שומר מצוות? כתוב בתורה, מחלל שבת מות יומת. לא רוצה שיקרה לי דבר כזה. בדרך לכאן עצרנו בסורוקה לבקר יהודי. סליחה. כן, רבי? הוא כבר רב נהיה? שם חשבתי שהוא היה שחקן כדורגל. לא רב עדיין, שחקן כדורגל. עברנו לבקר שחקן כדורגל מפורסם שהיה בהפועל באר שבע בזמנו כוכב שאני הייתי ילד. אני עוד זוכר אותו בתור שהייתי ילד, הייתי מתעניין בכדורגל. אז הוא באמת היה אחד השחקנים המפורסמים. בשבת הוא הלך לשחק בגילו כדורגל. פלא שאדם בגילו עדיין יכול לזוז. הוא בן 67. כמה אנשים בגיל 67 יכולים לשחק כדורגל? אפילו בעמידה, בהליכה. עדיין קשה. אבל מה? הוא משחק. הסביר לי הבן, יש לו בן מאוד נחמד, קיבל את פנינו עכשיו בבית חולים וכו'. אז הוא חזר ממשחק כדורגל בשבת, נסע במכונית, פגע בו אמבולנס. אמבולנס במהירות של 100 קמ"ש, עבר באדום, פגע בו. לעמוד 5 דקות עמדתי לידו, התפללתי עליו בחדר, שהשם ירחם עליו וייתן לו צ'אנס לחזור בתשובה ולקום ולהיות בריא, וגם שהשיעור הזה יהיה לרפואתו. מה שקרה ליהודי המסכן הזה, זה בדיוק מה שכתוב בגמרא. מי שלא שומר שבת, יום אחד, חס וחלילה, לא עלינו, מקבל סקילה. בימינו אין סנהדרין, אין סקילה, אין הוצאות להורג. מה יש? תאונות. פוגע בו אוטו, פוגע בו סוס, נופל בבניין, נופל עם מעלית, נופל מקומה עשירית. שומעים? מה המציאות? המציאות היא שזה שזה לא קורה מיד, זה לא אומר שזה לא רשום לנו בתיק. רק הקדוש ברוך הוא מוצא את הזמן לעשות לנו את מה שמגיע לנו לצערנו הרב. רק הבעיה שרוב האנשים אף פעם לא מקבלים את הדין. אף פעם. תמיד כתוב, בשלמה המלך כתוב, איבל את אדם, תסלף דרכו, איבל את אדם, תסלף דרכו, ועל השם יזעף ליבו. שומעים? אני אפרש. איבל את, זה כמו אוויל, כסיל, אוויל. איבל את אדם, הטיפשות של האדם, תסלף דרכו. במילים אחרות, אדם שיורד מדרך התורה ושמירת המצוות, וההשקפה שלו היא כבר לא כהשקפת התורה, איבל את אדם, תסלף דרכו, הכוונה, תהפוך את החיים שלו לחיי שקר, ועל השם
יזעף ליבו, שיבואו עליו המכות, את מי הוא מאשים? את הקדוש ברוך הוא. דרך בין בני האדם לא לקחת על עצמם אחריות. לא לקחת על עצמם אחריות. תמיד הוא אשם, היא אשמה, הרב אשם. תמיד יש מישהו שהוא אשם. קל יותר לאדם להאשים מישהו אחר מאשר לקבל על עצמו אחריות. למה? כולם שקר, כולם אנשי שקר? לא. ודאי שלא. אלא מה? ברגע שאני מקבל על עצמי אחריות, נהיה לי איסורי מצפון. איך עשיתי את זה לעצמי, שגמרתי ככה במצב הזה? לכן הוא השם. יש לי על מי לקוס, על מי להאשים. אני בסדר. שימו לב גם דבר מאוד מעניין. אם אתה בא לבן אדם, שימו לב, אתה בא לבן אדם, יש לך איתו מריבה או ויכוח, והאדם בסופו של דבר השתכנע שאתה צודק. הוא לא אומר טעיתי, אף פעם. הוא אומר, אוקיי, אתה צודק. הוא לא יכול להגיד טעיתי. את המילה טעיתי קשה מאוד לאדם להגיד. אלא אם כן הוא למד הרבה תורה ומוסר. אדם לא אומר, אתה צודק, אני טעיתי, אני חייתי בשקר, אני כל החיים שלי טעות, כולי בלוף. אדם לא, אין, הוא לא אומר את הדברים האלה. הוא מקסימום יכול להגיד לך, אתה צודק, כבוד הרב. אבל גם אני צודק, זה הכוונה. הבנתם? מה, לכאורה זה נשמע אותו דבר. מה ההבדל אם אני אומר לך, טעיתי, או שאני אומר לך, אתה צודק? לכאורה זה אותו דבר, ממש לא. אתה צודק, אוקיי, בסדר, שתוק, אבל גם אני יודע מה אני מדבר. לא מחלתי על כבודי. זה מידת הגאווה, מידת הגאווה. אז מה זה? ועל השם יזעף ליבו, את מי הוא מאשים? מאשים את הקדוש ברוך הוא. הבנתם? אז תוך כדי כך שהייתי בבית חולים, זכיתי גם לראות את החייל שעבר תאונה עם הטנק לפני שבועיים. וברוך השם, סוף סוף הוא זכה להתעורר אחרי שבועיים. חכך את עיניו, אבל כל הגוף קביעות. איסורים נוראים. אני כבר לא מדבר גם על הצד הנפשי פה, זה לא רק כאבים פיזיים. אדם שעובר כזאת טראומה שחברו הטוב מת לידו בטנק, אני לא צריך להגיד לכם, זה טראומה לכל החיים, כן? בתורה כתוב, השם צדיק יבחן. השם מדקדק עם בני האדם. חזרת בתשובה, נהיית צדיק, אני בוחן אותך בארבע עיניים. בוחן אותך בזכוכית מגדלת. השם צדיק יבחן, ואיש חמאס שנאה נפשו. שנאה נפשו. אתם מכירים את הדרשנים שבאים ומסלפים ואומרים, השם אוהב את כולם? מכירים את זה או לא? כמה פעמים שמעתם את זה כבר בדרשות? מבלי להיכנס לשמות. זה שקר גדול, לא להאמין לשטות הזאת. זה לא נכון. הקדוש ברוך הוא לא אוהב את כולם. הוא אוהב את הצדיקים ושונא את הרשעים. ואומרים את זה כל יום בתפילה שלוש פעמים. באשרי יושבי ביתך. שומר השם את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד. למה ישמיד? אם הוא אוהב אותם אותו דבר כמו את הצדיקים, אז שישמור גם אותם. למה אתה מאחל להם למות? להשמיד זה הכוונה לנצח. למות זה בעולם הזה. להשמד, להשמיד, הכוונה שמרחם לא נשאר מנו זכר. למה מאחלים להם רע? למה דוד המלך אומר, מסנך השם אסנה? מי נתן לך רשות לסנוע אותם? הרי השם אוהב אותם לפי אותם סלפנים, לפי אותם אלה שמסלפים את התורה. אם השם אוהב אותה, עם כל הכבוד לך, מי אתה אדון דוד המלך לסנוע אותם? הרי השם כן אוהב אותם, מה שמם? ודאי שלא. השם לא סובל אותם. ואם עדיין לא השתכנעתם, אני אביא לכם עוד ראיה. רמב״ם, מספיק טוב? לא אני, אני כלום. רמב״ם, אני רק יודע קצת לקרוא. אני אקרא לכם מה הרמב״ם אומר בהלכות תשובה. אתמול, לפני שחזר בתשובה, משמע שהוא היה עדיין מחלל שבת, אשתו לא הולכת למקווה, אוכל בלי ברכה, אוכל לא כשר, מרמה, גונב, לא מתפלל, כל הדברים שהרשעים עושים. אתמול היה סנו, משוקץ ומתואב בעיני השם.
והיום הוא אהוב ורצוי ומקובל. שומעים? רמב"ם מפורש, אין פה מקום לפרשנויות. לפני שחזרת בתשובה היית בזוי, משוקץ ושנו בעיני השם. כן, אתה יהודי, כן, אתה בן שלו, אולי אתה גם נכד של הבבא סאלי או של הבן איש חי. שום דבר לא יציל אותך מהשנאה ומהתיעוב הזה. למה? כי השם שונא כפויי טובה. הוא נותן לך חמצן, אתה משתמש בזה נגדו. נותן לך כסף, משתמש בזה נגדו. נותן לך בגדים, משתמש בזה נגדו. נותן לך אישה, עושה איתה עבירות נגדו. נותן לך עיניים, כל היום פוגם בעיניים. נתן לך זרע להביא ילדים קדושים, כל היום פוגם בברית. כל מה שנתן לך, אתה לוקח, לא אומר תודה, לא מכיר תודה, משתמש בזה אך ורק להכעיס את הקדוש ברוך הוא 80 שנה. ואחר כך שהוא נותן לך סתירה פעם בכמה שנים, את מי אתה מאשים? זה השם רחמן זה? זה רחמן? ראית מה עשה לי? זה המציאות. יש מישהו שלא מסכים עם מה שאמרתי? זה לא אני אמרתי, אני ציטטתי לכם מי אומר. לא להתבייש, שירים את היד ויגיד לי למה הוא לא מסכים. כי הרי סוף כל סוף יש כל מיני דרשנים שאומרים הפוך. אז האדם שלא ידע, זה נקרא תינוק שנשבע. אתם יודעים מה זה תינוק שנשבע? תינוק שנשבע זה גויים חטפו ילד, תינוק יהודי לא עלינו. מההורים שלו, בזמן שעוד לפני שהוא התפקח. בין שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, הוא בכלל לא יודע שהוא יהודי. חטפו אותו מההורים שלו, גידלו אותו כנוצרי, גידלו אותו כמוסלמי, גידלו אותו כבודהיסט, הינדואיסט, כל הדברים האלה. יום אחד הוא נהיה כומר נוצרי, מטיף לשנאת יהודים. יום אחד הוא מת, אומרים לו טיפש, אתה יהודי. מה? אני יהודי? איך יכול להיות שאני יהודי? לא יכול להיות כזה דבר. אומרים לו, כן, אתה יהודי? אתה יהודי? והוא לא ידע. האם יענישו אותו על זה שהוא לא שמר שבת? מה אתם אומרים? יענישו אותו או לא? לא. האם יענישו אותו על זה שהוא לא הניח תפילין? האם יענישו אותו על זה שהוא שנא יהודים? מי אמרה כן? בדיוק, כן. כן, לא. אני אגיד לכם למה כן. למה הקומר הזה יענישו אותו על זה שהוא שנא יהודים? קודם כל הוא לומד באותה תורה שלנו. ושם כתוב שהשם אוהב את עם ישראל יותר מכל העמים. בחר בהם מכל העמים. מה אומרים בברכה בעלייה לתורה? אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורתו. בנים אתם להשם אלוקיכם. בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. כן? מאהבת השם אתכם. יש הרבה פסוקים כאלה. אלא מה? הוא רואה שהיהודים זה העם הכי חשוב בעולם והוא עדיין יורה עליהם טילים. או שמטיף לשנאה, או שרוצה לעשות להם שואה. איך? מה, אתה לא קורא בתורה? הרי אתה בתורה קראת שהשם אוהב את היהודים, איך אתה עושה כזה דבר? ואחר כך למי הוא מתפלל שיעזור לו להשמיד את הבנים של השם? להשם. תאר לך אחד בא אליך, אומר, משה, אני מאוד לא סובל את הבן שלך, אני מחר הולך להרוג אותו, אני רוצה לשאול ממך את הרכב. אתה יכול לתת לי את הרכב שלך מחר בין 2-4? הוא אומר לו, בשביל מה אתה רוצה את הרכב שלי? אני גם רוצה שתבוא, תעזור לי. תעזור לי, תסיע אותי, תחכה לי בחוץ, איך שאני מסיים ויורה, אני ארוץ, נברח. יגיד לו, שוטש כמוך, לפני שאני אעזור לך להרוג את הבן שלי, אני אהרוג אותך קודם. אז מה, הערבים הם עד כדי כך טיפשים? זה כל מה שהם מתפללים, 50% להשמיד את היהודים. זה לא רק מזמן הקוראן, לא לטעות, זה כבר היה לפני. ישמעאל פרא אדם ידו בכל ויד כל בו. כבר לפני הקוראן הם שנו יהודים, זה לא איזה משהו חדש. הקוראן כמובן עשה את זה פי 100 יותר גרוע. בואו אני אספר לכם סיפור שקרה, תשמעו טוב, בהקשר למה שאנחנו דיברנו. כאשר נפטר אחד מראשי הכמורה בצרפת, אחד הכמרים הראשיים בצרפת נפטר, מת.
היה מועמד לתואר האפיפיור, עד כדי כך הוא כומר מוערך בכל העולם. בימי השואה הוריו מסרוהו לכנסייה נוצרית, שם גדל מקטנותו והתחנך כמסורת הנוצרים, עד שהתעלה לתואר נחשב מאוד בכנסייה והיה לכומר החשוב ביותר בצרפת. לפני שמת בא לבקר אותו הרב הגאון רבי יוסף סיטרוק, הרב של צרפת, הרב הראשי של צרפת. בא אליו הרב סיטרוק, אמר לו הכומר, אני מבקש מכבוד הרב, אחרי שאני אפטר, לארגן שיגידו עליי קדיש, כי אני יהודי ובאמת קוראים לי אהרון לוי. לא ידע את זה הרב, מתוך טעמי נימוס, הלך לבקר אותו. אומר לו, תגידו עליי קדיש, אני לא באמת נוצרי, אני יהודי, ההורים שלי נתנו אותי לכנסייה שהייתי תינוק, והשם האמיתי שלי זה אהרון לוי. שומעים? הרב סיטרוק פנה לרב עובדיה יוסף זצ"ל לשאול אותו מה לעשות על פי דין. כשהרב עובדיה שמע את הסיפור, הרבה הרבה דמעות זלגו מעיניו. היה ממש בוכה. אמר, חייבים להיענות לבקשת הנפטר. ישראל, אף על פי שחטא, ישראל הוא. אפילו שהוא כפר ומומר ונהיה נוצרי ונהיה מה שנהיה, בסופו של דבר אי אפשר לברוח מהיהדות, כן? ובפרט שהתגלגל המצב הזה בימי המלחמה, והרי הוא כתינוק שנשבע. אמר, הוא לא ישראל מומר שבחר להיות גוי ולעזוב את התורה. זה לא היה לו ברירה, ככה חינכו אותו. חייבים לארגן לו בזמן הלוויה מניין יהודי. ככה הרב עובדיה פסק. והנה רבותיי, בזמן הלוויה שלו עם כל הנוצרים וכל הגויים שם, ארגנו מניין של 10 אנשים בחדר לכמה דקות, הכניסו את הגופה שלו לחדר, בלי שיהיו שם גויים, ואמרו עליו קדיש, ומי היה בחדר איתם? נשיא צרפת סרקוזי, שאומרים שגם הוא יהודי. גם היה, הוא ביקש להיכנס גם. אמרו לו, אנחנו מארגנים לו תפילה יהודית, להגיד עליו קדיש. הוא ביקש מהרב, הוא היה יהודי. סרקוזי נכנס גם בפנים, שם כיפה, וגם כן, לא יודע אם הוא יודע לענות אמן, אבל יש מרבה, שם יעזור, אם הוא באמת יהודי, שילמד אותו, כן. מה רואים מפה רבותיי? צריכים להבין, זה ממש פחד פחדים. אז אמרה שם הגברת, מי שלא ידע, נכון, השם לא שונא אחד כזה, זה לא מומר. גידלו אותו בקיבוץ, מה הוא יודע? גידלו אותו במוסקבה, הורים אתאיסטים, קומוניסטים. כל החיים גידפו את הדת, מה הוא ידע? אז בואו נראה, עכשיו באמת מה דינו מהרגע שהוא מגלה. קודם כל בואו נקרא לכם מה הדין לגבי תינוק שנשבע. הגמרא במסכת שבת עמוד כ"ח, הגמרא אומרת תינוק שנשבע בין עובדי כוכבים. כמו במקרה שלנו, תינוק שמסרו אותו לגידול בכנסייה, ועשה עבירות רבות בחייו, נחשב לו הדבר כשוגג ולא כמזיד. לא דנים אותו כרשע במזיד שעושה בכוונה, אלא אחד שעושה מבלי לדעת מה הוא עושה. רש"י מסביר, ועוד ראשונים מדברים על הסוגיה. כל מה שאנו דנים אותו כשוגג, זה בזמן שלא שמע מעולם על עם ישראל ומצוותיו. הוא לא יודע שיש כזה דבר יהודים, תורה, יש כזה דבר שבת, יש כזה דבר הלכות, יש כזה דבר רבנים, הוא ממש לא יודע. שומעים? כלום הוא לא יודע. אבל אם ידע כי יש כזה דבר עם ישראל ויש להם תורה, הוא נחשב כמזיד. במילים אחרות, כמעט כל החילונים כולם מזידים. כמעט ואין ביניהם תינוקות שנשבו. כי לא מסתבר שיש מישהו פה בארץ שגדל שלא יודע שיש כזה דבר דת יהודית. או ששבת זה יום מיוחד.
או שיש כזה דבר תורה, או שיש כזה דבר הלכות, או שיש כזה דבר רבנים. יש כזה ישראלי פה לדעתכם? מה אתם אומרים? אפילו בקיבוצים, יש כזה דבר? אין. אז מה רש"י מסביר? לא כמו שכל מיני סלפנים אומרים. עזבו אותם, הם תינוקות שנשבו, הם לא יודעים. הם כן יודעים, במיוחד היום ביוטיוב. כל פעם שפותחים יוטיוב, יש בצד דרשות, רבנים, בלי סוף. והם לוחצים ועוד איך לוחצים. והם רואים 10 דקות מהרב הזה ו-20 דקות מהרב ההוא, הרי הם סקרנים. יש שם סוגיות חשובות, חיים אחר המוות, מעמד הר סיני, כל מיני דברים, הבדל בין יהדות לשאר הדתות, כל מיני דברים, תכלית החיים. מה רואים מפה רבותיי? שאם הבן אדם יש לו ידע כללי שיש כזה דבר יהדות והיא טוענת שהיא האמת, מרגע זה והלאה, הקדוש ברוך הוא מצפה ממנו ללכת ולברר את הפרטים. לא ביררת, מבחינתי אתה מזיד, אתה לא תינוק שנשבע. זה רש"י, לא אני, רש"י. גדול המפרשים, בלי רש"י לא היה לנו יד ורגל בתורה, בגמרא, בכלום. שאומרים, שהרי שורש לכל מצוות השם, שיעיין אדם כפי מידת שכלו, עד שיבוא לאמונה בהשם ובתורתו. ועובדה שהרבה מהחילונים האלה, שכל הזמן אומרים, אני אתאיסט, אני אתאיסט, בזמן תאונה, בזמן מחלה, בזמן שמקבלים זימון למס הכנסה, מה הם אומרים? Oh my God, לא, אלוקים, לא, אל תעשה לי את זה, למה אני? פתאום הוא נהיה כן מאמין. זה מה שאני תמיד אומר, בבתי חולים כולם דתיים. כולם דתיים. למה? שם אין מקום להצגות ולגאווה. בית חולים זה מקום שמכניע את הגאווה של בני האדם. לא רק של החולים, גם של אלה שבני משפחתם, וגם אלה שבאים לבקר. יש כמה מקומות שמכניעים את הגאווה של האדם. לבוא לבקר אבלים בזמן השבעה, לבוא ללוויה, לבוא לראות איזה חולה במצב קשה בבית חולים, שכולם מסביב בוכים, שרואים מה הולך שם, איך פתאום כל העולם מאבד את כל המשמעות שלו, שבן אדם כבר לא אכפת לו יותר מכלום, רק רוצה שיקיר ליבו יקום, יחזור לחיים, יחזור להכרה. כל ההבלי העולם הזה ברגע אחד נעלמים. לא מעניין יותר לא הים ולא הבגדים ולא העסקים ולא איזה בית נבנה. כלום. למה? תן לי חיים. היה איזה אחד, הוא בא לרבי מקוצק. אומר לו, כבוד הרב, אומר לו, אתם הדתיים אומרים אין עוד מלבדו. כל הזמן אתם אומרים, שיביתי השם לנגדי תמיד. השם הוא נגד עיניי. אין עוד מלבדו, רק השם, השם. כל הזמן לחשוב על השם. איך אפשר כזה דבר? הוא אומר לו. איך אפשר? אומר לו, הרב, אתה רוצה לראות איך אפשר? אומר לו, כן. אומר לו, אני אראה לך איך אפשר. אומר, הביא שני בריונים, תפסו אותו בכוח, תביאו אותו לנער. תפסו אותו שני בריונים, את הכופר הזה, הביאו אותו לנער. הוא עכשיו, מה קורה פה? מה קורה פה? חכה, חכה, עוד מעט תראה מה קורה פה. הביאו אותו לנער, הוא מנסה להתנגד, מה אתם עושים? אנחנו מלמדים אותך מה זה אין עוד מלבדו, ושיוויתי השם לנגדי תמיד. לא, לא, בסדר, עזבו, עזבו, לא, לא. עכשיו הרבי בא, עומד על שפת הנחל, הוא מסמן לבריונים. תפסו את הראש שלו, מכניסים את הראש שלו בתוך המים, ככה איזה 30 שניות, הרבי מסמן להם, תרימו אותו. ככה הוא נושם, עוד פעם הרבי מסמן, תורידו אותו. מכניסים את הראש שלו למים, תוציאו אותו, תרידו אותו, תוציאו אותו, ככה 20 פעם. כל פעם שהוא עולה, הופ, מכניסים אותו שוב. אחרי זה אמר לו הרבי, אמר להם הרבי, עזבו אותו, בסדר. אמר לו, בסדר, הבנת? שואל אותו, הבנת? הבנת מה זה שיוויתי השם לנגדי תמיד או לא? אומר לו, מה זה הבנתי? מה זה ההתנהגות הזאת? איזה מין דתיים אתם? אתה רבי אתה? אומר לו, מה לא הבנת? אומר לו, מה זה קשור למה ששאלתי? אומר, בוא אני אסביר לך מה זה קשור. שאתה היית בתוך המים,
מה הדבר היחיד שחשבת עליו? אוויר, נכון? חשבת על אשתך? לא. חשבת על הביזנס? לא. חשבת על הטיול שבוע הבא שאתה נוסע? לא. חשבת כמה קליינטים יבואו היום לחנות? לא. חשבת על הילד שלך אם הוא יהיה דוקטור או לא? לא. חשבת מה תאכל היום לארוחת ערב? לא. מה חשבת? אוויר. רק זה עניין אותך. ככה זה אצלנו. הקדוש ברוך הוא זה האוויר שלנו. לכן אנחנו חושבים רק עליו, כל השאר זה שטויות. מחוברים איתו כל רגע ורגע, וזה מציל אותנו מהעבירות. ואם לא זה, אם לא זה, אז איזה עתיד יש לנו? איזה קיום יש לנו? שומעים? אז ממשיך כאן רש"י, אומר שהחיוב על האדם, שומעים? לעמוד על עניינם ולחקור אם הצדק עמהם או לא. מי שלא עושה את זה, נחשב כמזיד. שומעים? ומה אנחנו רואים? מה אנחנו רואים פה? שהרבה מאלה שאנחנו חושבים, מסכנים, תינוקות שנשבו, הם לא יודעים כלום, מבחינת הדין, הקדוש ברוך הוא יחמיר איתם מאוד על זה שהם לא באו ללמוד תורה ולברר מהי האמת. אז התחלתי להסביר, רבותיי, שהקדוש ברוך הוא לא מת על כל אחד בלשון המתה. ברגע שאתה מורד בי כל רגע ורגע בחיים, אל תצפה ממני לאהוב אותך. אז תשאלו, רגע, אז איך הקדוש ברוך הוא נותן לי כל כך הרבה אם לפי שיטתך הוא שונא אותי? שאלה טובה, לא? כמה מאיתנו יש להם ילדים לא טובים, חצופים, כפויי טובה, לא מחונכים, מבזים אותנו, אפילו מכים אותנו. יש הורים שבאים אליי שהבנים שלהם מרביצים להם, או לוקחים סמים, או גונבים להם הכל, או גנבו להם את כל מה שיש להם בבית. ומה ההורים האלה עושים? ממשיכים לתת להם את החיים שלהם, מחפשים בשבילם, נותנים להם אוכל, מבשלים בשבילם, הולכים למכולת להכין להם מה שהם אוהבים. נכון או לא? שמישהו בא לדבר נגדם, מה הם עושים? מסנגרים עליהם. זה יערוס את הרעש של המיקרופון. לא כדאי, לא כדאי. יפה שעה אחת בצער, ממאה שלא בצער. שעה אחת בסאונה, כמו בארץ, זה כמו מאה שעות דרשות בניו יורק, עם האוויר הקר. יש דין ביהדות, כתוב, פת במלח תאכל, ומים במסורה תשתה, ועל הארץ אתה ישן. שומעים? אז השאלה היא, כדי להיות תלמיד חכם, בן אדם צריך לקבל על עצמו איסורים. להיות מוכן לאכול לחם עם מלח. זהו, לחם יבש עם מלח. לשתות מים, איך אומרים, במדרגה הכי נמוכה שיש. לא בבקבוקים כאלה, 10 שקלים בקבוק. מים, אתם יודעים, מהברז של השירותים. ויושן על הרצפה, בלי מזרון. אם אתה רוצה להיות תלמיד חכם, זה החיים. מה אתם אומרים? זה באמת מה שהתורה התכוונה? שתישן כמו כלב על הרצפה בשביל להיות רב גדול? התשובה היא לא. אין שום חיוב בתורה לסבול. לענות את עצמך. אין כזה דבר. מה כן יש? יש חיוב בתורה. כל מה שהשם עושה לי, לטוב או לרע, נותן לי הרבה, אני מנצל את זה לעבודת השם. לקח ממני הכל, מנצל את זה לעבודת השם. אין לי מזרון, אני יושן על הרצפה בלי שום תלונות. יש לי מזרון $1,000, יושן עליו ונהנה, אין בעיה. זה לא עבירה ליהנות, זה עבירה להיות מפונק ומתלונן. הקדוש ברוך הוא לא סובל מתלוננים. ראיתם בבני ישראל במדבר כמה סבלנו מהתלונות. כל פעם שהיו תלונות. אל תתלונן. על מה אתה מתלונן? על זה שאתה ישן על הרצפה. מי החליט שתישן ברצפה? אני. אז מה אתה מתלונן? מה יתאונן אדם חי, כתוב. כל עוד אתה חי, לא משנה מה מצבך. אפילו חלילה לא עלינו משותק, כיסא גלגלים, עיוור, שרוף בכל הגוף, לשירותים לא יכול ללכת בלי עזרה, אין לו רשות להתלונן. שמעתם? ככה כתוב.
מה אתה מתלונן? אתה חי. מי רוצה כאלה חיים? פעם אמר לי, זה אחד, מה זה חי? גם כלב חי. לא אשכח את זה, לפני הרבה שנים. גם כלב חי. כלב חי? מה אתם אומרים? כלב חי או לא? כלב לא חי. הגויים חיים? מה אתם אומרים? הגויים לא חיים. היהודים חיים? היהודים לא חיים. אז מי כן חי? אני אקרא לכם פסוק בתורה. הקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל לשמוע בקולו וללכת בדרכיו. מה כתוב מיד זה? אם תשמעו בקולי ואם את מצוותיי תשמרו, מה כתוב בסוף? למען תחיו. אתם רוצים לחיות? תתחילו לשמור מצוות. סליחה, אדון קדוש ברוך הוא, אני לא ראיתי שהכלב שלי שומר מצוות, אבל הוא חי. אני לא ראיתי שהמשרת הגוי שמנקה פה עכשיו ושוטף, הוא שומר מצוות, אבל הוא חי. אני לא ראיתי את איציק משנקין עם העגיל והקוקו וכל הגוף בקשקושים וכל מיני קעקועים. אני לא רואה שהוא שומר מצוות, וגם הוא מרביץ עכשיו בירה עם איזה טוסט שם ברחוב הירקון, גם כן חי. נגן קצת בגיטרה, מעשן קצת נפס, אז הוא גם נראה שהוא חי. אני גם לא ראיתי אנשים אחרים שלא שומרים מצוות, שהם לא חיים. כולם חיים. הכלב חי, הגויים חיים, החילונים חיים, וגם הדתיים חיים. מחילה, יש כאן משהו לא ברור. זה תורת אמת, זה תורת השם, זה לא איזה פרופסור מאוניברסיטת זימבבואה. מדובר כאן עכשיו על תורה של הקדוש ברוך הוא, כן? הקדוש ברוך הוא כתב עשרות פעמים בתורה, אם תלכו בחוקותיי ותשמרו את המצוות שלי, תחיו. מה מבינים מזה? שמי שלא שומר מצוות ולא מחובר לקדוש ברוך הוא מת. אבל הוא הולך ונושם וחי ואוכל ומטייל ושר ועושה כסף. מה פירוש? תשובה, זה לא נקרא חיים בעיני השם. הקדוש ברוך הוא לא טוען שזה חיים. ללכת, לשיר, לעשן, לרקוד, לקפוץ בחתונה, להיות רקדן על הבמות, זה לא נקרא חיים. מהשנייה שנולדת, אתה מתחיל למות. איך שאדם יצא לאוויר העולם, זה כמו בטריה. איך שניתקת אותה מהמטען, היא מתחילה למות. ניתקת את האדם מחבל הטבור של אמא שלו, הוא יצא לאוויר העולם, נשם את הנשימה הראשונה, בטריה התחילה לרדת. יש רק הבדל אחד בין הבטריה שאתם רואים כאן, לבין הבטריה של החיים שלנו. שפה אתה כבר יודע פחות או יותר מתי זה ייגמר. שעתיים, שעתיים וחצי, אתה יודע מה האורך. אתה חי בהתאם, יש לי עוד שעה זמן, לא נורא. אבל בחיים שלך, אתה לא יודע עד מתי הבטריה הזאת תחזיק. אולי עוד יום, אולי עוד שנה, אולי עוד 20 שנה, אולי עוד 50 שנה. אתה לא יודע. למה הקדוש ברוך הוא לא הביא אדם עם בטריה ככה על היד, שמראה לו שברגע שזה נהפך לצבע שחור, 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 סימן שהוא עומד למות. זה מתחיל לבן, לאט לאט נהיה צהוב, לאט לאט נהיה כתום, לאט לאט נהיה אדום, אחר כך נהפך לאפור, נהפך אחר כך לחומקה, נהפך עכשיו לאפור חזק ונהפך לשחור. הנה מתים. אז יש לנו כמה שלבים, כמו בג'ודו. חגורה לבנה, חגורה צהובה, עד שאתה מגיע לאיזה... כן, אז אתה יודע, הגעת למקסימום. משמע, השם לא רצה שנדע מתי נמות. זה מה שהוא אמר לדוד המלך, זה גמרא מפורשת. השם אמר, דוד אמר לקדוש ברוך הוא, הודיעני, לא, הוא אמר לו, הודיעני נא את קיצי. תגיד לי מתי יהיה יום המוות שלי, קץ, סוף. אמר לו הקדוש ברוך הוא, גלוי וידוע לפניי, שאין אני מגלה לבשר ודם מתי קיצו. שאדם לא ידע מתי הוא ימות. אני מחביא את זה ממנו בכל מחיר. למה? מה הבעיה? מה מפריע להשם שאני יודע אם אני חיה עד 70 או עד 90? מה זה מפריע לו? למה? יפה מאוד, יש פה רבנית, כל תשובה, בום, מדייקת.
שתהיה לאדם זכות בחירה. אם האדם יודע שהוא יחיה עד גיל 90 ועכשיו הוא בן 20, כבוד הרב, תחזור אליי גיל 89. מה ללבזבז עכשיו 70 שנה, לבוא, שחרית, צליחות, מנחה, של מה? שנה לפני הפטירה, אני לוקח את כל הכספים שעשיתי, כל מה שנשאר, הכל הישיבה, הכל הדיסקים, הכל הספרים, להחזרה בתשובה, כל היום וכל הלילה צומות ותעניות וקריאת תהילים ולימוד גמרא ו... מבקש מחילה מכל אלה שפגעתי בהם, נותן מלא צדקות פה ושם, מתפלל מעומק הלב, שנה אני נהיה רבי עקיבא, ואני הולך לשבת ליד רבי עקיבא. אז בשביל מה לעשות את החיים 90 שנה? תעשה את החיים שנה ונגמר, בשביל מה צריך את כל זה? מובן רבותיי? לכן, כיוון שאתה לא יודע מתי יהיה הרגע האחרון, אתה כל הזמן חי עם אקדח על הראש. זה מה שהשם רצה. מה עוד? בואו נראה מה הוא ממשיך בהמשך ואומר. כתוב בספר יחזקאל, כתוב, חי השם, אני נשבע בשמי, כי לא אחפוץ במות המת. כי אם בשובו מדרכו הרעב החי, ושובו וחיו, זה כתוב פעמיים בדף. פעם כתוב לא אחפוץ במות הרשע, ופעם ליד אחרי זה כתוב לא אחפוץ במות המת. איך אפשר להמית מת? הוא מת כבר. משמע, אתה רואה, לא מדובר במת בבית כברות. מדובר על אדם שהולך ונושם ועושה מיליונים ורוקד ושר ומביא ילדים לעולם, וכבר 50 שנה בעיני השם הוא נחשב למת, כי הוא מנותק מהקדוש ברוך הוא. גם כלב זז, גם גויים עובדי עבודה זרה זזים, גם חילונים זזים, כולם זזים, כולם נושמים, כולם רצים. אלה רצים ואנחנו רצים, ככה כתוב. הם רצים ואנחנו רצים. לכאורה, מה ההבדל בין חיים של דתי וחילוני? רוב הדברים שהם עושים זה בדיוק אותו דבר. דתי אוכל, חילוני אוכל. זה אוכל מה שמותר, זה אוכל מה שאסור. אבל בתכלס... המזגנים פה מקולקלים, או שרק אני במקרה היום על טורים גבוהים? לא, לא, אני סתם סקרן. נעים? אוקיי, טוב, אתם מדימונה, מה? אתם פה עם כל האש של המדבר, התרגלתם. ברוך השם, אשריכם. אז הבעיה היא בי. טוב, כפרת עוונות. בקיצור רבותיי, אז הקדוש ברוך הוא אומר, לא אחפוץ במות המת. אני לא מעוניין להמית את המת. איך אפשר להמית את המת? ברגע שאתה מנותק מני, מבחינתי אתה נחשב כמת. אתה נחשב כמת, אפילו שאתה 50 שנה הולך ונושם ורץ ושר, אתה מנותק ממני, אין לך שום קשר איתי. יום אחד האדם הזה מת פיזית, והוא נחרט לו עלינו מחיי הנצח. זה מה שכתוב כל כך הרבה פעמים, למען תחיה. אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם, וחי בהם, שהמצוות יביאו אותך לחיים, לחיי נצח. כמו שאומרים חז"ל, אלה רצים ואנחנו רצים. הם רצים ואנחנו רצים. הכוונה, הרשעים רצים והצדיקים רצים. הרשעים, רשע יושב לאכול, אוכל ולא מברך. צדיק מברך. רשע אוכל טרף, צדיק אוכל גלת כשר. צדיק עולה לאוטובוס, רשע עולה לאוטובוס. זה נוסע לעבודה, זה נוסע לעבודה. זאת אומרת, כמעט אותו דבר. זה עובד 8 שעות באיזה משרד, זה עובד, זה נהג מסעית, זה נהג מסעית. תכלס רוב החיים אותו דבר. שניהם ישנים אותו דבר, שניהם נהנים מהאוכל אותו דבר, רק אחד קונה כשר והשני לא, אבל נהנים מאוכל אותו דבר. אנחנו גם אוכלים טוב, בלי עין הרע. אוכלים טוב, לא, הדתיים, ברוך השם, מטפלים בעצמם יפה, לא? אתמול הייתי באיזה חתונה, 20 סוגי דגים היה שם. בלבלתי כבר. מספיק שאתה תורם מכל אחד, התפוצצת כבר. אז הדתיים, ברוך השם, יודעים גם לאכול. בסדר, נו, אז מה עוד? לדתי יש טלפון.
לחילוני יש טלפון. לדתי יש בית, לחילוני יש בית. לדתי יש ילדים, לחילוני יש ילדים. לדתי יש אישה יפה, לחילוני יש אישה יפה. הדתי הולך לים, החילוני הולך לים. כמעט הכל אותו דבר. רק תלוי מתי ובאיזה חוף, מופרד, לא מופרד. עניינים טכניים. אבל החילוני נהנה לשחות בים, גם הדתי שוחה בים. חילוני אוהב סטייק, גם הדתי אוכל סטייק. חילוני אוהב לקרוא, קורא שייקספיר, חרדי קורא רמב״ם. מי עדיף? רמב״ם בפי מיליארד. גם יותר אינטלקטואל משייקספיר, עם כל הכבוד לו. אז אנחנו לא נופלים מהם בכלום. אז מה הבעיה? מה הבעיה? כמעט הכל אותו דבר. לא חבל? לא חבל? אנחנו רצים לחיי עולם הבא, והם רצים לדיראון עולם. יפסידו את חיי הנצח. השם צדיק יבחן. מה זה צדיק יבחן? איך הקדוש ברוך הוא בוחן אדם? מחטיף לו סתירות ימין ושמאל יום יום. איך בוחנים אדם? הוא עומד לקבל עבודה, אומרים לו רק צריכים שיום שישי תהיה פה עד שבע בערב. אומר לו, אני שתיים צריך ללכת, שבת. מצטערים, אנחנו לא יכולים לתת לך את העבודה, אנחנו צריכים מישהו שיהיה פה עד שבע בערב ביום שישי. החנות נסגרת בשבע. אז הוא אוכל את הלב שלו, תראה מה זה, בגלל שאני שומר שבת, בזכות שאני שומר שבת, הפסדתי את העבודה. אני היה לי חבר עליו השלום, הוא היה גיטריסט, הכי גדול בתולדות עם ישראל, או לפחות בעת החדשה. שמעתי גם דוד המלך היה מוזיקאי גדול, טוב. אבל בזמן דוד לא היה גיטרות חשמליות. הגיטריסט הזה קראו לו יוסי פיאמנטה, עליו השלום. נפטר מהמחלה לפני שנתיים. הוא היה גיטריסט אגדי, עד כדי כך שאפילו הגויים העריצו אותו. שמו אותו במגזין של מוזיקאים גויים, הגדירו אותו כאחד מעשרת הגיטריסטים הכי טובים בעולם. תחשבו מה זה להגיע, זה נקרא רולינג סטונג מגזין. והוא היה האדם אחד הכי ענבים שהכרתי. ענב כזה, איזה ענבה, איזה פשטות. עם הקופסת טבק שלו, מבסוט מהחיים, מחייך לכל יהודי. וחי בפשטות, וגם הוא לא עשה הרבה כסף מהמוזיקה, הוא ניגן בחתונות. יום אחד יש איזו להקת רוק אגדית, יש לה מאות מיליוני מעריצים. לא יודע אם בארץ הם כל כך מפורסמים, זה נקרא Grateful Dead. ויש להם קהל שהולך אחריהם בכל העולם, ממדינה למדינה, חודשים. חודשים. הם מופיעים במדינה הזאת, באים כולם לשם, נוסעים לשם. זה משהו משגע, זה מין סוג של עבודה זרה. יום אחד הגיטרית שלהם קיבל התקף לב, מת, צעיר, אפילו לא היה בן 60 אפילו. עשו רעיונות עבודה. את מי הזמינו? את פיאמנטה עליו השלום. רוצים שתהיה גיטריסט של אחד הלהקות העשירות ביותר בעולם. זאת אומרת, הוא הולך להרוויח מאות מיליוני דולרים, זה לא צחוק. אמרו לו, יש לך איזה משהו להגיד? אומר, אני הכל מוכן, אבל אני בשבת, Saturdays I cannot play. מה הם יודעים מדעת אלה, הגויים האלה? אומרים לו, מה, למה, מה יש בסאטרדי? טוב, אז הסאטרדי הזה לא נעשה הופעה, הם חשבו רק פעם אחת. אומרים לו, לא, כל שבת אני לא בא לנגן. למה? אני בן אדם דתי, אתם לא רואים, זקן, כיפה. מה זה שייך לשבת? לא הבינו. אמר להם, אסור לנגן בכלי זמר בשבת. אמרו לו, אנחנו מאוד רצינו אותך, חבל, אבל אין ברירה. ההופעות שלנו לא תלויות בנו, המארגנים מארגנים את זה כל פעם בשבת, זה יוצא בשבת, כל הזמן יש בשבת. אי אפשר לשנות את זה. אז ויתר על הקריירה, על נגן מול 50-80 אלף צופים כל הופעה, והמשיך לנגן בחתונות לכבוד חתן וכלה בשביל 100 איש, והיה שמח וטוב לב. שאלתי אותו, אתה מתחרט? אומר חס ושלום, מה זה להתחרט? טוב למות בעד השבת, לוותר על כסף בעד השבת? מה זה, זה ניסיון? אבל מה, כמי שהכיר אותו בתור אדם שמאוד אוהב מוזיקה, אני יודע שבלב שלו היה לו צביטה רצינית. כי הוא רצה להגיע לכל העולם, שיראו אותו מנגן. עד כדי כך הבן אדם הזה, רבותיי,
תראו מה זה ענווה של בן אדם. יום אחד חב"ד הזמינו אותו לנגן בשירות רום. מוזיקה ותרומות. בזמן שהוא מנגן על הבמה, הופיע אחד מגדולי הזמרים היום בעולם. קוראים לו בוב דילן, הוא יהודי בכלל. צימרמן זה השם האמיתי שלו. גם כן שווה קרוב למיליארד דולר מהתקליטים שלו והשירים שלו. בא לו בוב דילן יהודי, חב"ד הזמינו אותו לשירות רום. בא אליו בוב דילן, ראה שיש לו גיטרה עבודת יד שכבר לא עושים יותר בעולם. אומר לו, אתה יודע שאני אספן גיטרות. נתן לו צ'ק פתוח, חתום. תרשום איזה סכום שאתה רוצה, תן לי עכשיו את הגיטרה שלך. אמרתי לו, נו. הוא אומר, אמרתי לו, זה לא, it's not for sale. אתה אומר, אתה מטומטם? למה לא רשמת 100,000 דולר? ומה הייתי עושה, הוא אומר. הגיטרה זה החיים שלי, זה הצלילים של הנשמה שלי, מה? אז היה לי 100,000 דולר. אמרתי לו, אז היית קונה גיטרה אחרת. הוא אומר, לא, מה אתה חושב, הוא טמבל? הוא רוצה דווקא את זאת, זה הכל עבודת יד, זה לא מהחנויות. ויתר על הכסף, חי בפשטות. הנה לך יהודי. הקדוש ברוך הוא בוחן אותך כל רגע ורגע. חיים מלאים בניסיונות. יש על זה פסוק מפורש בתורה. איפה זה כתוב בתורה? מי יודע? פסוק מפורש. שכל רגע חוטפים אגרוף חדש והכל ניסיונות. נו? כזה דבר לא לדעת? יפה מאוד. למען ענותך עינוי. אני מענה אותך כל הזמן. לנסותך. למה אני מנסה אותך? למה אני מענה אותך? כי אני מנסה אותך. את תשמור מצוותיי אם לא. תמשיך להיות שומר מצוות או לא? תמשיך לשמור שבת או לא? תמשיך להיות ישר בעסקים או לא? תמשיך לא לעשות עבירות עם נשים עד שתתחתן או לא? מה התכלית של הניסיונות האלה? להטיבך באחריתך. אני אטיב לך בסוף. ביום שתמות מן העולם יתחיל הטוב. פסוק מפורש. אנשים מתווכחים. איך אני יודע? מאיפה אני יודע? אולי זה מקרה, אולי התאונה זה מקרה, אולי המחלה זה מקרה, אולי ההפסד הזה זה מקרה, ההוא פגע בי. אמר לי עכשיו הבן של הכדורגלן, אמר לי, אתה יודע מה אוכל לי את הלב? שאמבולנס פגע בו. כשאדם לא יודע תורה, דברים לא נכונים מכאיבים לו. משהו אחר צריך להכאיב לו, לא זה שאמבולנס פגע בו. מה זה משנה אם אמבולנס פגע בו או אוטו של חילוני אחר שנוסע בשבת? יש הבדל? זה משנה משהו? התשובה היא, איך הקדוש ברוך הוא מנחית מכה על האדם, זה באמת ממש לא משנה. השאלה היא מה השם עשה לך ומה הוא רוצה ממך ומה הוא רוצה שתהיה התגובה שלך במצבך. זה מה שמשנה. אדם צריך להגיד, לא איך זה קרה לי, חבל שהייתי שם, חבל שיצאתי מהבית, איך זה דווקא מפה בא לי המכה, הכל שטויות. מה שחשוב זה, עכשיו קיבלתי סתירה. למה? במה אני אשם? אפשפש במעשיו. ואם אתם חושבים חס וחלילה שאני מדבר על החולה בבית החולים, אתם ממש טועים, אני מדבר עלינו, על כל אחד ואחד מאיתנו. החיים מלאים בסתירות, במכות, בביזיונות, בבושות, בעוגמת נפש, בדיכאונות וגם בתאונות דרכים. רואים את זה יום יום. עצם זה שהשם נתן לי כזו סתירה לאחד יותר, לשני פחות, לאחד ביום הזה, לשני ביום הזה, לכל דבר הרי יש משמעות. האדם צריך להתעורר ומיד לבחון למה זה קורה לי. בואו אני אתן לכם עוד כמה פסוקים מעניינים כדי להאיר קצת את העיניים, לראות על מה מדובר פה. כתוב, כסיל מתעבר ובוטח, חכם ירא ושר מרע. מי הבין את הפסוק הזה? כסיל, יודעים מה זה כסיל? יש פסוק. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות. אז כתוב שם במזמור הזה, שאומרים אותו בערב שבת ובשבת בבוקר, מה כתוב? איש בער.
עם עין, לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. בפרוח רשעים כמו עשב. כסילים שואלים, מה זה פה? הרשעים חוגגים. מרצדסים, מכוניות פאר, בתים עם משרתים וכל מיני כל טוב, כבוד, תפקידים בממשלה, תפקידים בכל מיני מקומות חשובים, חברות גדולות, שולטים, בעלי קבוצות כדורגל וכדורסל. מה זה? חצי מדינה של המשפחה הזאת. אז הכסילים, שימו לב איך קוראים לו, איך דוד המלך ושלמה קוראים לאדם, זה דרך אגב אדם הראשון כתב את המזמור הזה. אדם הראשון יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. איש בער, מה שנקרא בימינו אהבל. לא ידע, אהבל לא יבין את זה, בסדר. הוא כסיל, כסיל זה יותר גרוע. שותה גמור. לא יבין את זאת. את מה? בפרוח רשעים כמו עשב. השאלה שכולנו שואלים, אז כולנו כסילים. כי אנחנו כולנו שואלים את זה יום יום. כבוד הרב, איך לרשע הזה שמחלל שבת יש מיליארדים ואני אין לי עבודה כבר שנה? עליך, אדם הראשון, קרא כסיל. בעצם על כולנו, כי מי מאיתנו לא אומר את זה לפעמים. איך השם נותן לרשע הזה כזה עושר? איך נותן לו כזה כוח? איך, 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 איך? התשובה היא, בפרוח רשעים כמו עשב, עשב בכל מקום גודל, על הקירות, על הרצפה, על המדרכה, כל חריץ שיש גודל שם עשב. אף אחד לא שתל אותו שם, אף אחד לא משקה אותו, אף אחד לא גוזם אותו, אף אחד לא מטפל בו, הוא יכול למלא לך מדינה שלמה, הוא מתפשט כמו סרטן. בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן, כל פועלי אבן צצים, ככה כל רגע, הוא בכותרות, זה בכותרות, זה נבחר לממשלה, זה קנה עיתון, זה קנה קבוצת כדורגל, כל רגע משהו חדש. העיתונאי הזה פתאום עלה לגדולה, בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן, כל אלה שעושים כל הזמן רע נגד השם, צצים בכותרות בכל פינה. מה כתוב מיד אחרי זה? להישמדם עדי עד. רגע לפני שאני משמיד אותם לנצח נצחים של איסורי מוות, של אלפי שנה, מיליוני שנה, ביליוני שנה, מיליארדים של שנים של איסורים, על זה שמרדו בי. רגע לפני, תהיה חבר כנסת 10 שנים, ביג דיל. תקנה קבוצת כדורגל, מה אכפת לי? במילא אין לך עולם הבא. אני חייב לך על כמה מצוות, אני אתן לך בעולם הזה מה שאתה חולם. מה החלום שלך? להיות זמר? לנצח בתחרות? יאללה, מקום ראשון בתחרות. וואו, איזה כולם עושים לך כבוד ברחובות, איזה זמר אחי, כל כמוך לא שמענו. הוא מרגיש על גב העולם, כתבות, רעיונות, כולם מבקשים ממנו חתימות ברחובות. ואיך הוא שמח ומאושר. איזה עושר. עוד כמה שנים, תנור שישי באושוויץ. 100 מיליארד שנה. חלל שבת. ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. פסוק מפורש, אני לא כתבתי את התורה. בתורה כתוב שהוא נחרד לעד ולעולמי עולמים. כמו שהרמב״ם כותב, לדיראון עולם. בתורה כתוב שמי שישמע בקול השם, הוא יטיב לו לנצח. איפה זה כתוב? מי יודע איזה פסוק? שואלים אנשים, מי אמר לך שיש חיי נצח? אתם הרבנים אומרים דברים ככה, מאיפה אני יודע באמת שיש חיי נצח? פסוק בתורה, איפה זה כתוב? להטיב לך ולבניך עד עולם. עד עולם, לנצח. מה זה עד עולם? לעולם. אני אטיב לך ולבניך עד עולם אם תשמע בקולי. והרי כתוב מפורש, להטיבך באחריתך ביום שתמות. ושם אין גוף, רק בעולם החומר הדברים הם זמניים. בעולם הרוחני אין מוות, הנשמה אף פעם לא תמות. השם אף פעם לא ימות חס ושלום. אין כזה דבר, כן. לפעמים ילד שואל את אמא שלו, אמא, מי עשה את הקדוש ברוך הוא? שאלה טובה או שאלה טיפשית? הילד הקטן שלך בא
אומר, אמא, מי עשה את השם? היא שואל, אמא, מי עשה אותי? אבא שלך ואני, והקדוש ברוך הוא. ומי עשה את הקדוש ברוך הוא? זה קורה כל הזמן. מה טענו לו? נו, אף אחד לא יודע את התשובה? מה עונים לילד שהוא שואל כזו שאלה? התקלתי אתכם. אז אף פעם, אז הוא תמיד היה, מה? יש כזה דבר, תמיד היה? הבקבוק הזה תמיד היה? מישהו עשה אותו, נכון? הספר, מישהו עשה אותו. המצלמה, מישהו עשה אותו. המנורה, מישהו עשה אותו. הבניין הזה, מישהו עשה אותו. כל דבר שיש לו צורה ותכלית, מישהו עשה אותו. אז מי עשה את השם? יפה מאוד. התשובה היא ככה, רבותיי. השאלה הזאת, מי עשה את זה, או את ההוא, או את ההיא, זה רק בעולם החומר. בחומר יש התחלה וסוף. כי זמן קיים רק בעולם של חומר. מה שכתוב בתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בראשית זה הכוונה בהתחלה, in the beginning. בראשית הכוונה, איך שנברא החומר, התחיל הזמן. הזמן התחיל לתקתק, 1, 2, 3, 4, שומעים? אבל בעולם הרוחני שאין חומר, אין כזה זמן היה הווה ויהיה. לכן השם של הקדוש ברוך הוא זה יוד, היי, וו והי. יוד, היי, וו והי, שזה שלושת הזמנים, היה, הווה ויהיה. תסתכלו בארבע אותיות האלה, אפשר לכתוב איתם היה, היי, יוד והי, הווה, היי, וו והי, ויהיה. זה מופיע בשם של השם. זאת אומרת, אצל הקדוש ברוך הוא, הכל זה הווה. אין אצלו עבר ועתיד. איך אפשר להבין כזה דבר? אצלנו, כל פעולה היא תלויה בזמן. לאכול, זמן. להתעורר בבוקר, זמן. ללכת ברחוב, זמן. לדבר, זמן. להקשיב, זמן. שירותים, זמן. כל דבר, זמן. האם יש פעולה בחיינו שאפשר לנתק ממנה את הזמן? יש כזה דבר? אין כזה דבר. כי הקדוש ברוך הוא עשה אותנו בעולם של חומר שהזמן הוא הממד העיקרי בו. והזמן מתקדם כל הזמן. אבל בעולם שאין בו חומר, אין זמן כמו פה. אין זמן כמו פה. ולכן מה שקרה ומה שקורה ומה שיקרה, מבחינת השם הכל כבר נגמר. לך תנסה להבין את העומק של זה. ברגע שהשם אמר בראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, שאמר לעולמו די, השם ברא את העולם, העולם הולך 6,000 שנה, אצל השם נגמר כבר 6,000 שנה. אנחנו חיים אותם בעולם החומר. אצל השם הכל נגמר. זה גם הכוונה שאומרים שהשם יודע את העתיד. הוא יודע את העתיד אחרי שבעצם העתיד כבר היה. זה כבר מבחינתו היה. הבנתם? זה דבר מאוד קשה להבנה. אני לא מצפה ממכם להבין, אני רק מצפה ממכם להיות מבולבלים. שתבינו כמה אנחנו רחוקים מלהבין מי זה השם. זהו, זה מספיק. לזרוע קצת בלבול בעניין הזה. לכן שהילד שואל אותך מי עשה את השם, התשובה הוא תמיד היה. כי השם הוא לא חומר. והילד יגיד, I don't understand, אני לא מבין. תגיד, תשאל אותי עוד פעם בבר מצווה שלך את השאלה הזאת, שתבין. בינתיים אתה לא יכול להבין, כן? נתקדם הלאה. כסיל מתעבר. מה זה כסיל מתעבר? מה הפירוש הפסוק מתעבר? לא שומע. מתרבה? לא מלשון עובר. מה זה מתעבר? מה זה יום עברה? יום עברה, עם עין. יום של כעס, זעם. יום עברה. מתעבר, כסיל, מתעבר. הכוונה מתעצבן. הכוונה הוא בקריזה. הכסיל הוא בקריזה. למה הוא תפס קריזה? כתוב, כסיל מתעבר ובוטח. מה זה בוטח? בוטח במי?
כסיל בוטח בהשם? במי הוא בוטח? בעצמו. תכף אני אסביר לכם לעומק מה הפסוק הזה מתכוון. שנייה, אני קודם כל אסביר את המילים, אחרי זה אני אגיד לכם מה זה, מה הכוונה. חכם ירא ושר מרע. חכם, הוא חי בפחד. כבוד הרב, לא מתאים לי הדעת. הכל מפחיד, מלחיץ. אם היית חכם, היית מאוד שמח שהחיים הם מלאים פחדים. כי הפחד מציל אותך מלהיות רשע, מלהיות רוצח, מלשבת בבית סוהר, מלהתמכר לסמים, מלאבד את הילדים שלך, מלמות בכביש, מלקבל סרטן. הפחד מציל אותך מכל הצרות שיש בעולם. מי שפחדן, זה סימן שהוא חכם. אם אתה רוצה לדעת אם הילד שלך חכם מגיל קטן, יש שני סימנים. מי יכול להגיד לי מה הם שני הסימנים של חוכמה? שאתה יודע אם הילד שלך חכם או טיפש? לפני שנכנס לבית ספר, מגיל קטן כבר, בן ארבע הוא. אם הילד פחדן, הוא רואה דברים מסוכנים, הוא מקום גבוה, הוא בורח, הוא רואה שהוא בורח, כל מיני דברים כאלה. מישהו עשה לו איזה פרצוף מהאורחים מפחיד, הוא רץ לחדר בוכה, והילד השני צוחק. לך תדע אולי זה מלאך המוות, מה אתה צוחק? ההוא מהפחד ברח. זה צחק, חטף אותו, לא עלינו. למה? זה חכם, זה טיפש. ומה הסימן השני שילד חכם? בושה. בושה ופחד זה שני הסימנים של חוכמה. למה בושה זה סימן של חוכמה? איפה זה כתוב? איפה כתוב שמי שיש בו בושה זה סימן שהוא חכם? פרק ראשון בתורה. מה קרה לאדם וחווה מהשנייה שאכלו מעץ הדעת? הם הרי היו מסתובבים ערומים. קופים, נחשים, עריות, כולם מסתובבים שם ורואים אותם ערומים, וגם הוא ואשתו לא מתביישים. מסתובבים ערומים. לא הרגישו שמשהו לא בסדר. למה? כי עוד לא נכנסה בהם דעת. איך שאכלו מעץ הדעת, מה התגובה הראשונה? מיד התבוששו, התביישו והלכו, עשו לעצמם כותונות. הקדוש ברוך הוא עשה להם כותונות, הם החביאו את הערווה. פתאום נכנס בהם הבנה, בן אדם חכם לא מסתובב ערום ברחוב. הלוואי שכל הבחורות פה היו מבינות את זה. שמי שחכמה היא בחיים לא תיתן לאף גבר להסתכל לה על הגוף. היא לא בעל חיים הרי, מה? אני בת של הקדוש ברוך הוא, איך אני מרשה כזה דבר, מה? רק מה? שטפו לה את הראש מאז שהיא נולדה פה במדינה. כל היום פריצות, כולם ערומים, כולם מסתובלים פה, שרבולים קצרים, הכל חשוף. אז לאנשים איבדו כבר את הכבוד. ואין להם יותר בושה. כי כולם ככה. פעם אמר לי איזה חילוני אחד, אמרתי לו, תגיד, אתה נותן לאשתך לשבת בבגד ים, בחוף הים, לעיני 10,000 גויים שעוברים פה ומסתכלים עליה ומפנטזים עליה? אתה נורמלי? איך אתה מרשה כזה דבר? אומר לי, מה? זה כולם עושים ככה. זה דרך העולם, מה? כולם יושבים שם עם בגד ים. אמרתי לו, תגיד לי, אני אשאל לך שאלה. אם אשתך הייתה מארגנת לך פה מסיבת יום הולדת, הוא גר ליד הים, בגלל זה נזכרתי בזה. אני אומר לו, אם אשתך עכשיו תארגן לך פה בדירה היפה שלך, מסיבת יום הולדת עם 300 אנשים, חברים, הורים, שכנים, קרובי משפחה, כולם מגיעים, ועכשיו היא יוצאת מהחדר שינה עם בגד ים ונעלי עקב ומביאה לך תעוגת יום הולדת. עם בגד ים, פה בסלון, ליד 300 אורחים, אבא שלך, דוד שלך, אחותך, הרב, אשת הרב, יצאה אשתך עכשיו ככה. עם הבגד ים, עם העקבים, יום הולדת למשה, מה היית עושה לה? רק מהמחשבה, עוד מעט הוא היה הורג אותה. מזל שלא גרמתי לרצח. אומר, מה? הוא כבר ראה את זה קורה. אני תופס אותה עם העוגה ומעיף אותה מהחלון. אמרתי לו, ישמעו אוזניך, מה פיך הטיפש מדבר. שאלתי אותך, אשתך יורדת איתך פה לחוף הים, יושבת שם כל היום, עוברים שם פורטוריקנים, ערבים, סינים, יפנים, ישראלים, כל מיני סוטים מכל העולם,
מסתכלים על האמא של הילדים שלך, חושבים עליה את הלכלוך הכי גדול שבעולם, 10 שנים תשב ככה איתה בחוף, פעם אחת לא תבין כמה אתה מטומטם. פעם אחת היא תבוא ליד האורחים, וואו, אתה מוכן להרוג אותה על המקום. מה ההבדל אם היא ערומה פה או אם היא ערומה פה, תסביר לי. מה ההבדל? מה, שפה היא עכשיו יושבת על רצפה ושם היא יושבת על חול? הבן אדם כמעט התעלף. וואלה, לא חשבתי על זה. אתם יודעים מה הבעיה של רוב העם פה? כולל חלק מהדתיים. לא שאנחנו אנשים רעים, לא שאנחנו בכוונה כופרים, לא שאנחנו רוצים להכיס את השם, לא שאנחנו מעוניינים לחיות בטעות, ודאי שלא, מה? זה לא מה שמניע אותנו. יש גם כאלה, אני לא אומר שלא. אבל רוב העם פשוט לא שם לב לחיים. לא מעיין על החיים, לא מתבונן, לא עושה חשבונות. המוח חתום. שגרה. שגרה, כמו בעל חיים. שגרה. מובן או לא? אני פעם הלכתי לבית של איזה אחד, הייתי צריך לפגוש אותו, הייתי שם לילה לפני, נתתי דרשה, שכחתי שם איזה משהו, הלכתי לשם, הבן אדם הזה עשיר מאוד. אני עכשיו נכנס, אני רואה שורה של רבנים עומדים. רבנים, עניים, כל מיני אנשים באים לעשיר לקבל כסף, זה יום ראשון, זה יום חופש באמריקה. אני אומר להם, מה זה התור פה? אומרים, מחכים לפגוש את הגביר. אז אני גם עמדתי, מה אני אעשה? עמדתי בתור, מה אני אגיד להם, רגע, אני רק באתי לקחת משהו, יכעסו עליי. אז אני אומר, טוב, נו, אכלתי אותה עכשיו שעה לעמוד פה. פתאום באה השמה שלו, מה אתם עושים פה? הוא לא הבין. אומרים לו, מחכים לגביר. אומר להם, זה השירותים פה. זה הדלת של השירותים. הגביר הוא בכלל בצד השני של הבית. למה? מרוב שהבית שלו מפואר, הדלת של השירותים נראית כמו הדלת של מלון הילטון. אז כולם חשבו, זה המשרד שלו. עומדים בזה, בדלת של השירותים. אמר להם, בואו אחריי. אני מהר ניצלתי את ההזדמנות, רצתי. אמרתי, שנייה, אני רק אקח את הדברים שלי. אבל תראו מה זה, אחד רואה, אחד עומד, בא עומד אחריו. השני עומד אחריו. לא חושבים, לא מבררים, לא שואלים. ככה, פטי. אז עכשיו אני שואל אתכם, מה זה כסיל מתעבר ובוטח? מה זה? אתם מכירים את המשפט הזה? אחי, תחשוב טוב, יהיה טוב. מכירים את זה? תגידו לי אם אתם מסכימים איתי או לא. אני אומר שזה המשפט הכי מטומטם שנשמע פה מבריאת העולם ועד היום. אין משפט יותר מטומטם מהמשפט הזה. ואומרים אותו הרבה דתיים גם. תחשוב חיובי, תחשוב טוב, יהיה טוב. תחשוב טוב, עד מחר יהיה רק רע, טיפש. אם אתה מחלל שבת ותחשוב שאתה הולך לגן עדן, זה יעזור לך משהו? בן אדם אוכל רעל יום יום, אבל חושב שזה ויטמינים. הרעל יהרוג אותו או לא יהרוג אותו? יהרוג אותו, מה? מה זה? תחשוב טוב, יהיה טוב. מי המציא את השטות הזאת? תחשוב טוב, יהיה טוב. אני חושב טוב. מה אתה חושב? שאני מינימום הרב עובדיה. יהיה טוב? לא יהיה טוב. שתלמד 70 שנה, תהיה הרב עובדיה. תחשוב טוב, יהיה טוב. תחשוב טוב, יהיה לך שידוך. מי אמר? אולי אתה פרוץ בעריות והשם מעניש אותך ולא מביא לך בחורה, וזה גם עוד 30 שנה לא ישתנה, עד שלא תחזור בתשובה אמיתית. מה זה יעזור אם תחשוב טוב? תחשוב טוב עד מחר שיהיה לך אישה. לא תהיה לך אישה. עד שלא תחזור בתשובה בדבר שמעכב לך את השידוך. מה? תחשוב טוב, יהיה טוב. שטויות. כמה פעמים שמעתם את המשפט המטופש הזה? שמעתם אותו או לא? או שבדימונה לא אומרים שטויות? אומרים גם פה, כן? אז זה הכוונה, רבותיי. כסיל מתעבר ובוטח. כשאתה בא לכסיל ואומר לו מוסר, תפסיק לחלל שבת, אתה מתחייב בנפשך. תפסיק לגנוב. תפסיק ככה ותפסיק. מה הוא אומר? עזוב אותי מהשטויות. לא יקרה לי כלום. שלום עלייך נפשי. הוא בוטח. השם אוהב את כולם, כבוד הרב. אל תהיה פנאט.
הנה הרב ההוא שבא להניח לי תפילין, אמר לי כולכם צדיקים, מה אתה ככה בא יום הדין? אבל זה כתוב בתורה שלא יהיה טוב לאלה שלא שומרים מצוות. זה כתוב הרבה פעמים, לא אכפת לו שכתוב. העיקר מישהו אמר לו, תחשוב טוב, יהיה טוב. אבל כסיל, הוא לא יכול בחיים להצליח בגלל שהוא חי בדמיונות. אבל חכם ירא. אומרים לחכם, כתוב בתורה, מחלל שבת מות יומת ונכרתה הנפש, היא מעמאה לנצח נצחים. אם זה מה שאתה רוצה, בבקשה, לך תמשיך לחלל שבת. אני אוהב אותך, אני ירדתי עליך חזק, הערתי את עיניך, הראיתי לך שזה כתוב 12 פעמים בתורה, הראיתי לך את הסוף של הרבה אנשים שחיללו שבת. אתה רוצה להמשיך בדרכך, אני לא יכול לקפות עליך. אבל אני את שלי עשיתי. אתה צודק, כבוד הרב, באמת, איך אני יכול להסתכן? כל רגע זה סכנת נפשות. מה, פתאום השם ינחית עליי מכאן, כבר לא אוכל לצאת ממנה. מעוות לא יוכל לתקון. מה אתם חושבים, תמיד אפשר להחזיר את הגלגל אחורה? לעולם אי אפשר להחזיר את הגלגל אחורה. גם כשחוזרים בתשובה. מי הבין אותי? הרי התשובה מחפרת, לא? כתוב במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. אז מי שחזר בתשובה עבר את הדתי מלידה. אז יצא לו בדיעבד, יצא לו לטובה, לא? 30 שנה היה רשע גדול, עכשיו בגיל 40 הוא כבר צדיק גדול, אז אף אחד לא יזכור את 30 שנה שהוא היה רשע גדול. שהוא ייפטר מן העולם, הוא יישב ליד הבבא סאלי, כי הוא בעל תשובה, לא? אמת או לא? אמת. אז זה לא מסתדר עם מה שאמרתי קודם. מה אמרתי לפני שנייה? מה אמרתי, נו? אמרתי הרגע שגם אם בן אדם יחזור בתשובה, הוא לא יכול להחזיר את הגלגל אחורה לרגע שלפני החטא. הנזק הוא נצחי וישאר נצחי. אף פעם הוא לא יתוקן. מה שכן, הוא יכול להתפטר מהעונש שהיה מגיע לו. אבל המציאות, הוא כבר הפסיד המון מזה שעשה עבירה. גם אם הוא חזר עליה בתשובה מלאה. מי יכול להביא לי ראיה מהתורה שככה זה? לא ממני, ראיה מהתורה. אדם הראשון, רק נברא כבר חטא. איזה עונש הוא קיבל? בזיעת אפיך תאכל לחם. היום 5,778 שנה אחרי החטא של אדם הראשון. אף על פי שהוא צם 130 שנה, ועשה תעניות, ותפילות, ובחיות, והתחנן להשם, 130 שנה, כמו יום כיפור כל יום. בסוף השם מחל לו. האם הוא הפסיק לעבוד כמו עבד בשביל הפרנסה? לא, עד היום כולנו עבדים. זה הכללה שהוטלה עלינו, וזה התפך, תאכל לחם. כולם היום, למה קוראים לזה לחם? כי זה בא מלשון מלחמה. זה מלחמת קיום. הפרנסה זה מלחמת קיום, במיוחד פה בארץ. באחד המקומות עם היוקר מחיה הכי גדול בעולם. אנשים מרוויחים רבע מאירופה, רבע מארצות הברית, והמחירים פה בדיוק כמו אירופה וארצות הברית. בדיוק אותו דבר. הכל מחירים של אמריקה. שכירות רכב יותר יקר, מכונית פי שלוש. כבר שכר דירה, מחירים של ניו יורק. ירושלים וניו יורק אותו שכר דירה על דירה. אין הבדל כבר. אבל המשכורות רבע. אז בזעת הפך תאכל לחם. אנשים עובדים פה שתי עבודות, האישה שתי עבודות, ועדיין במינוסים, ועדיין הלוואות. בזעת הפך תאכל לחם. הכללה נשארה עד היום. אישה שיולדת, צורחת, משתוללת מכאבים או לא? ממה זה בעלה? בצער תל דיבנים. לא השתנה כלום עד היום. הן צורחות וסובלות. והיריון, הריון 9 חודשים בחום הזה עם בטן ככה גדולה, זה כמו לסחוב 20 בקבוקי מים ככה, קשור לך לבטן, זה הרבה, זה לא יודע, 20, 10 אולי, זה משקל רציני, זה כמו אבטיח, מה זה? תינוק 4-5 קילו ככה לבטן כל היום, זה לא קל, לעלות מדרגות, לרדת, להתכופף, כל זה ממה בא? הרי האדם הראשון, חווה, קין והבל נולדו כמו בני 20,
לא צריך 20 שנה לגדל אותם, לא צריך לחתל אותם, לא צריך כלום. ישר מוכנים, ירדו לעולם, כמו צבי. צבי, נולד צבי, עופר קטן, אחרי 5 דקות הוא רץ בגינה. שם אצלנו יש הרבה כאלה. לפעמים אני יוצא לראות את הקטנים האלה, רק נולד. אתמול הנקבה הייתה כזאת שמנה, פתאום היא נהייתה רזה, זה נולד רק אתמול, היום הוא כבר רץ אצלי בגינה. לא יאומן. ראיתם פעם איך פילה יולדת? נופל פילון קטן, מת על הרצפה. היא מכניסה לו כמה ביתות בראש, בום, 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 פתאום הוא מתעורר, קם ומתחיל ללכת. 2-3 צעדים הוא מדדה, נופל, נכשל, אחרי 2 דקות הוא כבר הולך, הכל בסדר. חי, זהו. לא צריך בית ספר, חיסונים, פסיכולוג, המנהל קורא לך, תלך לפגישה, אספת הורים, מטרנה, לא צריך את כל זה. רואים מה? שהסבל מאנשים לא הלך. אדם הראשון, לפני שחטא, מה כתוב? המלאכים היו צולים לו בשר. אחרי שחטא, עשה תשובה. המלאכים חזרו? לא חזרו. שום דבר לא חזר לקדמותו, רבותיי. שלא יהיה לכם אשליות. איך אומרים, כבוד הרב, עכשיו אני אעשה מה שבא לי, אני עוד צעיר וזה, תן ליהנות מהחיים, מה? רק יצאתי לאוויר העולם, גמרתי צבא, 3 שנים, תן לנסוע למזרח, נקות את הראש, לעשות חגיגות שם עם הגויות. אני אחזור בתשובה, מה? אני הרי יודע את האמת, שמעתי כמה דרשות. קודם כל התורה אומרת, האומר אחטא ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. רוב הסיכויים שביום שהוא ירצה לחזור בתשובה, מי ימנע ממנו? הקדוש ברוך הוא. לא ייתן לו לחזור בתשובה. לא ייתן לו. אתן לכם דוגמה. שלשום התקשר אליי אחד, יותר נכון, השאיר הודעה מוקלטת בוואטסאפ דרך טלפון של מישהו שמכיר אותי. אומר לי, כבוד הרב, תדבר על נושא שאף רב לא מדבר עליו. מה הוא? אחרי שאחד מבני הזוג חוזר בתשובה והשני מתנגד, מה לעשות, איך לחיות, על מה להתווכח, על מה לוותר, לחלל שבת של האישה, היא מאיימת בגירושין, היא תיקח לי את הילדים, האם אני צריך להקריב את הילדים בשביל השבת, או שהילדים דוחים את השבת, כל מיני שאלות שכולם נתקלים בהן. אתם יודעים למה יש כאלה שאלות בחיים? אני אגיד לכם למה. אותו אחד שחזר בתשובה בגיל 30, אחרי שהוא כבר 5 שנים נשוי ויש לו 2 ילדים, הייתה לו הזדמנות לחזור בתשובה כשהוא היה בן 20. הקדוש ברוך הוא נותן הרבה צ'אנסים בחיים לחזור בתשובה. בגיל 20 הוא כבר בא לאיזו דרשה של דרשן טוב, זעזע אותו, הוא הבין שהכל אמת, אבל הוא נשאר חילוני עוד 10 שנים. ה10 שנים האלה דפקו לו את כל החיים. אם הוא היה חוזר בגיל 20, הוא כבר היה מתחתן עם אישה דתייה, והילדים כבר היו דתיים, והם כבר היו בישיבה, ולא היה שום מלחמות וכל המלחמת תרבות הזאת. כיוון שהוא לא חזר בתשובה ואמר, יש זמן, עכשיו הקדוש ברוך הוא מכניס לו, איך אומרים? מידה כנגד מידה, יש זמן, אין בעיה. עוברים 5 שנים, מכיר איזה חילונית מתל אביב, מתחתן עם הבלורית שלו, עם הקוקו, היא באה גם כן עם הפוזה שלה, מזל טוב, טוב, נולדו ילד אחד, אחר כך נולד ילד שני, אחר כך עוד פעם בא לדרשה. עכשיו הוא כבר בן 29. 9 שנים חלפו מההזדמנות שהייתה לו אז. נדלק. קשה לו בביזנס, החיים קשים, או לפרנסה, הוא קצת יותר עכשיו מפותח בשכל. עכשיו הוא רוצה לשמור שבת. הדרשן זעזע אותו, הוא בא לאשתו. מירי. הייתי עכשיו בדרשה, פצצה, הנה חיץ שמי בדיסק. אני רוצה שנתחיל לשמור שבת מהשבת הקרובה. מה? לא שמעתי טוב. מלחמת עולם שלישית פרצה זה הרגע. וואי, אתה לא תראה את הילדים. אני מראה לך את החיים, אני אקח את הבית, אני אקח את הביזנס. אתה רוצה, תגיד את זה ליד אבא שלי, נראה אותך. אני מתקשרת לאבא שלך. וואי, מלחמת עולם, מסכן, הוא לא יכול עכשיו. יש לו עכשיו ניסיון פי 100 יותר קשה. אתם יודעים למה?
כי הוא לא שמע בכל התורה, אומר, אכתב ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. ששמעת את האמת אז, היית מיד חייב להשתנות. אני ראיתי במו עיניי, אלה שדיברתי איתם פעם ראשונה בחיים שלהם, הם שמעו דבר תורה. פתאום נפלתי על איזה חילוני גמור, לא יודע כלום, לא ידע מי זה נוח, לא ידע מי זה אברהם אבינו, קיבוצניק, מקיבוץ בית השיטה. נסתי את האוטו שלי לשטיפת מכוניות, תוך 7 דקות יצא המכונית, הוא מנהל שם, בניו יורק, קיבוצניק. 7 דקות דיברתי איתו. נתתי לו ספר מסילת ישרים, כמה ימים אחרי זה הלכתי, נתתי דרשה לו ולחבר'ה שלו אצלם בבית, והלך לישיבה פה נתיבות עולם, חרדי הדוק, זקן, יראת שמיים, מידות טובות כבר היו לו. היה בן אדם עם מידות נחמדות. אז עכשיו הם עוד יותר טובות. קנה את עולמו, הזדמנות ראשונה. הוא היה בגיל 24 לדעתי, 5 אחרי הצבא, בא לפה לנהל קרווש לניו יורק. הזדמנות ראשונה, בן אדם שמע את האמת, מיד חזר בתשובה. למרות שגדל כגוי גמור בקיבוץ בית השיטה, שעד שאני התחלתי איתו לא היה שם בית כנסת. אבל ברוך השם, בזכות זה שהשם זימן לי את הבחור הזה, גם יש היום שם בית כנסת. הבנתם? מה המקודה, רבותיי? גם הוא יכול היה להגיד, אוקיי, ראיתי את האמת, אבל אני עכשיו באמצע קריירה, אין לי עוד מספיק כסף, אני חייב לעבוד פה בשבתות, בקרווש, אני לא מתאים לי עכשיו ללכת לישיבה, זה לא זמן מתאים. שומעים? הוא גם יכול היה להגיד את זה. אולי באמת עוד כמה שנים הוא עוד פעם היה מתעורר. אבל אז כבר היה מאוחר, הוא היה נשוי וכבר היה לו מאוחר ועכשיו זה קשה. ולא תמיד האישה תזרום איתך. מזל שהוא עשה את זה כשהוא שמע בפעם הראשונה. לכן רבותיי, מי שעושה עבירות, הנזק הוא בלתי הפיך. גם אם הרקת מישהו, חזרת בתשובה. החזרת את הבעל האישה שאלמנה בבית? לא. היא ממשיכה לפקוט יום ולילה? כן. הילדים מומללים יום ולילה, כן, כל הנזקים שנגרמו בעולם נשארו אותו דבר. הדבר היחיד שקרה זה שתמות מן העולם, הקדוש ברוך הוא יראה לך את הרצח, ויגיד לך, אני לא מעניש אותך על זה, בגלל שעשית תשובה אמיתית. אבל עדיין אתה תצרח מרוב צער, שתראה את ההשלכות של הרצח שהרקת מישהו. מה הילדים עברו, ומה הדודים עברו, תערוק את עצמך. למה? זה מציאות, אין מה לעשות. את הגלגל אי אפשר להחזיר אחורה. את הנעשה אין להשיב. וממש לפני שמסיימים, תשמעו טוב, אני רק רוצה לסיים בסוגיה האחרונה ובזה נסיים. כתוב בשלמה המלך במשלי כף א' פסוק י', תשמעו טוב מה כתוב. נפש רשע עיוותה רע. נפש רשע עיוותה רע. נפש רשע עיוותה רע. מה זה עיוותה? מתאווה לרע. נפש הרשע מתאווה לרע. תכף נראה אם זה אמת או לא, תכף נבין. זאת אומרת, זה שהוא מתאווה ונמשך לכל מה שנגד התורה, סימן שהוא אדם רשע. למשל, אתה רואה עכשיו חילוני בא לחתונה של קונסרבטיבים בניו יורק, זה מה שנקרא דתיים מזויפים. בצד אחד יש בשר כשר, כי הם יודעים שבאים גם בני משפחה שהם דתיים אמיתיים, ובצד השני מגישים חזיר. החילוני נכנס, מריח את הסטייק פה גלת כשר, מריח את הסטייק טרף. עזוב חזיר, זה סטייק בקר, זה סטייק בקר, ישר הולך ללא כשר. ראיה שהוא רשע, נשמה של בן אדם רשע. תכף נראה אם זה מה שהכוונה פה בשלמה המלך, אבל ככה זה נשמע. תכף נראה מה הוא אומר. מצד שני, רבותיי, בחזל כתוב הפוך. מה כתוב? כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. כמה שאתה יותר גודל ברוחניות ובדעת, היצר הרע שלך גדל בהתאם. למה? אם היצר הרע שלך יישאר קטן, כבר אין ניסיון. כמה שאתה מתעלה, הקדוש ברוך הוא מעלה לך גם את רמת המבחן, כן? כשהיית בכיתה א', שאלו אותך 2 כפול 3.
בכיתה A כבר נתנו לך כל מיני תרגילי אלגברה. בכיתה י' ב' זה כבר ממש דברים קשים. לא שאלו אותך בכיתה א' בכיתה א' כל מיני תרגילי אלגברה. הכל לפי הרמה. עכשיו נהיית כבר תלמיד חכם 20 שנה לומד גמרא, מה אתה רוצה שיתנו לך ניסיונות של חילוני מתחיל? זה לא, זה בדיחה בשבילך, זה לא ניסיון. אומרים חז"ל, כמה שאתה גודל יותר, הניסיונות יהיו קשים יותר, והמבחן יהיה קשה יותר. כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. וגם כתוב, לפום צער האגרה, לפי כמה שאתה מצטער בעשיית המצווה, לפי זה הקדוש ברוך הוא משלם לך שכר. אם קל לך, שכר קטן. אם קשה לך, שכר גדול. אם נתת 20 שקלים צדקה, אין לך עכשיו צריבה בלב. אתה מקבל שכר קטן. נתת 2,000 שקלים צדקה, שזה חצי חודש עבודה, הלב שלך מפרפר מעצבים וממתח, מה אני עושה? אבל קיבלת על עצמך לתת סכום גדול, אז כואב לך בלב, אז יש לך גם שכר גדול, כגודל ההתנגדות, כן? עכשיו השאלה היא כזאת, הרמב״ם שואל על הסתירה הזאת, שלמה המלך נגד חז"ל, יוצא שחז"ל אומרים הפוך משלמה המלך, שלמה המלך אומר, עצם זה שאתה מתאווה לרע, סימן שאתה רשע. חז"ל אומרים, לא נכון. זה סימן שאתה אדם גדול. כמה שאתה, יש לך יותר ניסיונות, אז זה מראה שאתה אדם גדול, כי כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. אז מי צודק? האם יש סתירה ביניהם או לא? תכף נראה מה אומר הרמב״ם. תירץ הרמב״ם במצוות שכליות. יש בתורה שני סוגי מצוות. מצוות שמבינים אותם בשכל אנושי ומצוות שלא מבינים אותם בשכל אנושי. למשל, לא תרצח, מבינים, נכון? לא תגנוב, מבינים. ואהבת לרעך כמוך, מבינים. כבד את אביך ואת אמך, מבינים. אבל מה תגיד על לא יראה לך חמץ ולא ימצא לך חמץ? מה ההיגיון פה? מה יש בזה עכשיו? או מה תגיד על זה שעכשיו צריכים לשחוט כבשים בגלל שאני עשיתי עבירה בשבת? איפה ההיגיון פה? או מה תגיד על זה לקחת לולה ולעשות ככה? להחזיק את רוק כמו לימון ולעשות ככה. איזה היגיון יש בזה? זה מצוות שלא מבינים אותן בשכל הגיוני. אומר הרמב״ם, רבותיי, במצוות שכליות כגון לא תרצח, לא תגנוב, אם אדם מתאווה אליהם, הרי הוא רשע. אם בן אדם יש לו תאווה לרצוח אנשים, תאווה לשדוד אנשים כל הזמן, אם הוא יתגבר עליהם, ודאי שהוא יקבל שכר. אבל עצם זה שיש לך עכשיו תאווה ללכת לשדוד וללכת לרצוח וללכת לאנוס, זה מראה שאתה נשמה של אדם רשע. אתה יכול לצאת מהעולם הזה צדיק אם לא תלך אחרי התאוות שלך. אבל נפש רשע יבטא רע. איזה רע, אומר שלמה המלך? רע שכולם מבינים שזה רע. לא לרצוח, לא לגנוב, גם גויים מבינים, גם בלי תורה מבינים. זה דבר שלילי נגד השכל האנושי. סימן שאתה בן אדם רשע. אבל במצוות שמעיות, שאין בהם היגיון אנושי, למשל בשר וחלב. אם לא הייתה תורה, מי היה יודע שאסור לאכול המבורגר עם גבינה צהובה? מה יש בזה? או עכשיו לשתות חלב ביחד שאני אוכל עם נקניק או איזה סטייק. מי היה יודע שיש כאן בעיה? זה לא דבר שהוא הגיוני, כן? או חמץ ופסח, או כל מיני דברים כאלה. אם בן אדם מתאווה אליהם, אין זאת ראיה שהוא נפש של רשע. למה? שולחים לו עכשיו את הניסיון הזה משמיים. לכן רבותיי צריכים לדעת את זה, זה דבר מאוד מעניין. לפעמים התאוות שלך מסגירות מי אתה. אבל לפעמים התאוות שלך לא אומרות שאתה רשע. אלא אדרבה, נותנים לך עכשיו כל מיני ניסיונות משמיים. ועצם זה שהדבר הוא לא אסור בשכל האנושי. יש לך, אתה רואה עכשיו סטייק עם חלב או עם גבינה צהובה או עם שמנת. יש לך תאווה טבעית לסטייק. אין שום בעיה בזה. כי בחוקים של בני אדם לאכול סטייק עם שמנת אין בזה שום רע. זה רק הקדוש ברוך הוא המציא ואנחנו אפילו לא יודעים את הסודות שבזה. זה שרציתי סטייק או שרימפס או חזיר או דברים כאלה,
אם לא היה כתוב בתורה בחיים, לא הייתי יודע שזה עבירה. אז עצם זה שאני מתאבה לזה, זה לא היה שאני רשע, זה תאוות בגדר הטבע. אבל אם אני מתאבה לדברים שאפילו בטבע הגויים מבינים שזה אסור, זה מראה שאני באתי מהפסולת של הפסולת. אז מה יהיה? אסור לאבד תקווה. עדיין אסור לעשות. פעם שאל אותי הומוסקסואל אחד, גיי, אומר לי, תשמע, אני דתי, חזרתי בתשובה. אבל מה אני אעשה? אני לא שולט במחשבות ובתאוות שלי. אומר לי, אני כל הזמן לא מרפא ממני היצר הרע. אז הוא אומר לי, אז אם ככה, אדם כמוני, כל החיים שלו חי בעבירה. כל היום יש לי עירורים על גברים, לא על נשים. אמרתי לו, אני אשאל אותך שאלה, האם יש הבדל בינך, בחור רווק, הומוסקסואל שמתאווה לבחור, או לבחור שהוא לא הומוסקסואל, רגיל, שגם כן חזר בתשובה, שניכם שומרים שבת, אתה והוא, הוא מתאווה לבחורה, ואתה מתאווה לבחור. אתה לא הולך לעשות עבירות עם הבחור, והוא לא הולך לעשות עבירות עם הבחורה, למרות שלכם יש תאוות מין חזקה מאוד. הוא אומר, התורה אומרת, אסור לגעת באישה עד שלא מתחתנים. אני לא רוצה לעשות פגם הברית. ואתה רוצה ללכת לעשות עבירה, ואתה לא עושה אותה בגלל שכתוב בתורה שזה עונש מוות. והשם מתאב אנשים כאלה, וזה תואבת השם להיות גיי. האם יש הבדל ביניכם? האם אתה יותר רשע ממנו? או שניכם בעלי תאווה, ושניכם צדיקים שאתם מתגברים על התאווה שלכם. מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? אני אמרתי לו שזה אותו דבר. אמרתי לו, אין שום הבדל. אין הבדל בינך לבינו, לך יש את התאווה הזאת, והוא יש לו, ושניכם מתגברים על התאווה. אבל אחרי שראיתי את הרמב״ם הזה, הבנתי שטעיתי. זה לא נכון. כי להיות גבר עם גבר זה נגד חוקי הטבע. כל אדם בר דעת לא שייך לדת. גוי אתאיסט. גוי אתאיסט שהוא לא בעצמו גיי, הוא מתאב את זה. למה? בגלל שהוא מבין שזה נגד חוקי הטבע. יש פה יצרן, הוא יצר זכרים ונקבות והם מערכת מושלמת. ברגע שבן אדם בא ויש לו תאוות נגד חוקי הטבע, זה מראה שהוא נפש של רשע. זה מה שאמרנו פה. זה שהוא מתאווה לבחורה, זה הגיוני לחלוטין. מזל שזה ככה. אם זה לא היה ככה, סימן שהבן אדם הזה הוא פגום. משהו אצלו לא בסדר. אדם בן 20, 21, 22, והוא רוצה להתחתן, והוא רוצה שתהיה לו אישה, זה לגיטימי לחלוטין. אסור לו לעשות עבירות. תורה לא התירה. אבל זה שיש לו את התאוות האלה, סימן שהוא נורמלי. זה לא ראה שהוא רשע. אבל אדם שיש לו תאווה לבעלי חיים, תאווה גבר לגבר, תאווה אישה לאישה, זה מראה שזה נשמה של אדם רשע. אני לתומי סברתי אז בסברה פשוטה, מה ההבדל? זה יש לו תאוות לעשות עבירה, וזה יש לו תאוות, זה בעצם אותה תאווה, הוא מתאווה למין והוא מתאווה למין. לא נכון. אם הוא מתאווה למין במסגרת חוקי הטבע, והוא מתאווה למין נגד חוקי הטבע, בלי כל קשר לדת. כי זה דבר נגד השכל, שיהיה גבר עם גבר או בן אדם עם בהמה. זה נגד השכל, בלי קשר לדת. זה גם יפני ביפן אמור להבין. זה גם הודי שמשתחווה בהודו לפרה, איזה גוי שרב עכשיו מי ישתה את השתן שלה בהודו. יש לי עוזר בהודו, בחור גוי צדיק, הוא בתהליכי גיור, וימש קוראים לו. אם הייתם רואים איזה צדיק הבן אדם הזה, הייתם חושבים שהוא רב גדול. כל הדרשות שלי יודע בעל פה. החזרנו כבר מאות אנשים בתשובה בזכותו. אתם לא מבינים. אני, לא, זה אי אפשר לדמיין את הדבר הזה. צדיק יסוד עולם. אבא שלו ואח שלו בבומבי או מומבי, לא זוכר איפה הם גרים, מכניסים פרה לסלון של הבית. משתחווים לפרה, משתגע, מסכן, הוא גר אצל אבא שלו, הם כולם עניים שם. אומר לי, אתה חושב שמה שאתה אמרת בדרשה זה הגזמה? אנשים באים לבית מרקחת, קונים את השתן של הפרה בבקבוקים, משלמים על זה כסף פה. מאמינים שזה סגולה לדברים טובים.
אומר לי, הפרה פה עומדת באמצע הכביש, שעתיים, אף אחד אין לו אומץ לזוז, תוקעת התנועה, כולם משתחווים לפרה. אם תבוא עכשיו, תשחט פרה ותעשה סטייקים, יארגו אותך פה. משתחווים לפרה. אז אני אמרתי בלב שלי, ריבונו של עולם, איך זה ייתכן כזה דבר? הבן אדם הזה צדיק, איזה השקפה יש לו, איך הוא מבין את התורה נכון, זה לא נתפס בשכל. הכל, בכל הדעות שלו, כמו רב, הכל הוא מבין נכון. כופרים, רשעים, שמאלנים, דתיים מזויפים, הכל הפוך אצלם. גוי שגדל במקום של עבודת אלילים בהודו, הכל אצלו שכל הישר. הוא יכול להתגייר, מחר הוא יהיה ראש ישיבה כבר. מחר, לא עוד שנה. לך תבין עכשיו. כל היום לומד תורה. החטא היחיד שלו, זה שהוא לא יכול כרגע לבוא לארצות הברית להתגייר. בארץ מי הסתכל עליו? היה בא לארצות הברית, הייתי מביא אותו לבית דין. תוך 5 דקות היו רואים מי הוא. הוא דובר אנגלית, ההודים דוברים אנגלית. בארץ ימשכו אותו שנים. השם יעזור, אולי יום אחד ייתנו לו ויזה. אבל מה הנקודה פה, רבותיי? זה ואח שלו, שניהם גדלו באותו בית. אחד יעקב, השני עשיו. לך תבין. מובן? זה נשמה של צדיק, זה נשמה של רשע. יכול להיות שזה בכלל, הגוי הזה, זה נשמה של אחד הגויים שרצו לקבל את התורה בהר סיני. ככה כתוב בזוהר. עכשיו הוא התגלגל משום מה לשם, ומשם הוא גילה את האמת, על ידי ששמע דרשות באינטרנט. ומאז הוא שמע אלפי שעות של דרשות, וקורא ספרים, ולומד. תשאל אותו, מה הם 13 העיקרים של היהדות? בשנייה הוא מדקלם לך הכל. מה הם 10 הדיברות? הכל. תשאל אותו את כל הלמתת מלאכות העשרות בשבת, הכל הוא יודע. יגיד לך מוקצה, בורר, הכל. דתיים פה לא יודעים כלום. מדבר עם אנשים 20 שנה, בעלי תשובה, כלום הם לא יודעים. הלכות פשוטות, כלום, הכל הוא יודע. עד כדי כך שכל פעם ששולחים לי שאלות, הוא כבר עונה את התשובה ושולח את זה לאישורי. אמרתי, הבן אדם הזה, זה לא יאומן, זה גלגול של איזה חכם, לא יודע מה. הוא יודע איפה למצוא, יודע מה זה רמב״ם. כמה אנשים פה שחזרו בתשובה יודעים לפתוח רמב״ם פה במדינה הזאת? חוץ מאלה שנהיו תלמידי ישיבה. כבר יודע רמב״ם, יודע רמב״ן, יודע, או יודע אור החיים על התורה. יודע גמרות, כל מה שהוא שמע מדרשנים, הוא זוכר הכל. וגם כן הוא מומחה למחשבים. יש לו שכל, הוא אדם חכם. והוא אומר לי, פה אנשים גרים על המדרכה, מיליונים גרים, יושנים על המדרכה. מזרונים אין להם אפילו. חיים פה על המדרכות פה. אומר לי, תראה מה הולך פה, הפרות מסתובבות פה בשכונה. ואני אומר לעצמי, ממקום כזה, בן אדם כזה, יום אחד יהיה רב גדול. מהשפטות. ואנחנו גדלנו שם? לא, גדלנו פה. גדלנו פה מלא רבנים, מלא תורה, מתי כנסת. ומה עושים? עושים טובה שבאים לשיעור. ו-50% ממה שהדרשן אומר, מתווכחים. לא מקובל עליי. טוב, אני סיימתי, יש כאן שאלות, זה הזמן, לפני שמסיימים. לפני זה רק הודעה קצרה. ברוך השם, בחסדי השם, לפני חודש בערך הוצאתי ספר, שזה אוסף של הקטעים הכי חזקים שהיו בדרשות שלי ב-20 שנה האחרונות. מאוד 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 מומלץ, תראה להם את הספר, בוא תן לי אותו. הספר הזה מאוד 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 מומלץ. דיסקים כמובן זה בחינם, כמו תמיד. אתם יכולים לקחת שם דיסקים, לחלק אותם לחברים, כמה שיותר יותר טוב. הספר הזה עדיין לא בחינם לצערי הרב, צריך לאסוף הרבה כסף שזה יהיה בחינם. לעת עתה זה עולה 60 שקלים לאחד, 2 ב-100 שקלים. זה המחיר שלו. יש כאן כל מה שיהודי צריך כדי להיות צדיק, בעל השקפה נכונה, ללכת בדרך האמת. זה מתאים לחילוני הכי רחוק, מהחילוני הכי רחוק עד לראש ישיבה. זה מתאים לכולם. זה בנוי בצורה כזאת, זה מתחיל איתך מההתחלה והולך ומתקדם. מלמד השקפה נכונה, הוא מראה הרבה ניסים שקרו לי לאורך השנים עם כל מיני חילונים ובעלי תשובה. ניסים מארץ הניסים, רק בשביל זה שווה לקרוא את זה. דברים שהם נגד כל ההיגיון, נגד כל השכל, דברים שקורים פעם 1 למיליארד, שקרו ניסים ברורים שהשם עשה,
כדי להציל כל מיני נשמות עבודות, הכל כאן. כולל ההוכחות, כולל מוסר, מה זה יום הדין, מה יהיה בעולם הבא. כל מיני עניינים ששואלים, שאלות מפורסמות, למה הצדיקים סובלים וכו'. הכל כאן בספר. אני רוצה שכל אחד מכם, מבלי יוצא מן הכלל, אפילו מכספי מעשר זה לגיטימי לחלוטין, לא רק שיקח לעצמו, שיקנה גם לחברים, לשכנים, לדודים, לאנשים בעבודה, מתנה, כדאי לכם. כל מי שיקרא את הספר הזה לא יישאר חילוני, אין מציאות כזאת. הוא ישר ישנה את כל חשיבת העולם שלו, ודאי. זה קטעים הכי טובים שהיו בדרשות, שבדרשות הם החזירו המון אנשים בתשובה, והכל נאסף לספר אחד. ומי שיקרא את הספר הזה, קודם כל הוא עצמו יתחזק מאוד, גם אם הוא שומר כבר מצוות, ותיתן את זה לאחים, לאחיות, להורים, לילדים, לשכנים. כמה שיותר אנשים יקראו את זה, יותר יחזרו בתשובה, וזכויות יהיו שלך 100%. כדאי לכם מאוד, אין עוד הזדמנות לקנות את הספר הזה, זה לא בחנויות. זה רק בדרשות. ועכשיו אני פה, אני לא יודע מתי אני אהיה פה עוד פעם בדימונה. הזדמנות בלתי חוזרת. מי שיקח עכשיו יהיה לו, מי שלא, נחכה עד שיום אחד זה יהיה בחנויות. בשביל שזה יהיה בחנויות צריך לייצר איזה 20,000. לייצר 20,000 צריך 400,000 שקל. זה לא פשוט. בתור אחד כמוני, אני אין לי תקציבים, אני לא עושה אסיפת כספים, ארוחות ערב, פגישה עם עשירים, אין לנו זמן בשביל זה. כל הפעילות שלנו, הכל מתרומות של אנשים. אנשים עושים הוראות קבע או שתורמים חד פעמי, אצלי באתר. נכנסים לאתר שלי, שם יש לתרום, או בפייפל, או בכרטיס אשראי, ושם מהכספים הקטנים האלה שאנשים תורמים, $50, $100, כל מיני סכומים, זה מצטבר, ומזה אנחנו עושים הכל. כל הדיסקים, כל הדברים, הכל אנחנו עושים מזה. ברוך השם, השם עזר, אתם רואים, זה גדל, זה הלך לכל קצוות תבל עד היום. כדאי לכם שיהיה לכם חלק במצווה הזאת של הצלת נפשות. למה? כי רוב הבעלי תשובה הם לא לומדים תורה כמו שצריך, ולא שומרים מצוות 100% כמו שצריך. אז מה יציל אותנו ביום הדין? שיהיה לנו חילונים שיצלנו בכסף שלנו. ריבונו השטן יבוא יגיד, תראה איזה דתי מזויף, שבת בקושי, תראה איך הוא מתלבש כמו גוי, תראה שהוא לא מתפלל, הוא בא מאוחר, מדבר בתפילה, תראה אותו, את כל הרע עליך הוא יביא. ואז יבוא הסנגור ויגיד, סליחה, הוא נתן 4 ספרים ל4 חילונים, 2 מהם חזרו בתשובה, תראה, נהיה מהם עכשיו 40 תלמידי ישיבה אחרי 50 שנה. 40 יושבים, לומדים תורה, אתה רוצה אחד כזה לשלוח לגיהנום? 40 נשמות הוא הציל בכסף שלו. תרם לדיסקים, חזרו מזה אנשים בתשובה. אחד כזה אתה רוצה לשלוח לגיהנום? הבנתם רבותיי? זה תעודת ביטוח היחידה שיש. להחזיר יהודים אחרים בתשובה, אין דבר יותר טוב מזה. יש שאלות לפני שסיימנו? תודה רבה למארגנים, תודה רבה לכולם, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. יש מישהו שרוצה להגיד קדיש? רבי חנניה.